געגועים הביתה. הגעגועים למשפחה. כן, אנחנו מאוד מנצלים שנאלצנו לקטוע את הכתבה הזו, אבל אנחנו מדווחים עכשיו על אזעקות שנשמעות בגוש דן. אנחנו מנסים להבין מה קורה שם. רוני דניאל, אתה על קו הטלפון. רוני, אנא, עדכן אותנו. קשה לי לעדכן, פרט לעובדה שנשמעו עכשיו אזעקות בגוש דן. אני עוד לא יודע מה פשר האזעקות ומאיזה סיבה, אבל... נכנס פה עכשיו למקום שאני נמצא בו, נכנס איזה אדם ואומר, היה פה עכשיו איזה פיצוץ. אני אצטרך עוד כמה דקות כדי לברר מה בדיוק קרה, אבל כן, יש קצת בהלה כאן ברחוב, אנשים רצים, לא ברור למה, מכוניות עצרו באמצע הכביש, חלק מהאזרחים עצרו, יצאו מהמכוניות, אבל התמונה לגמרי לא ברורה. אני בוודאי עוד לא יודע מה, ויקח לי כמה דקות. 100% רוני, אז אנחנו נשחרר אותך לכמה רגעים, וניר דבורי נמצא גם על קו הטלפון שלנו. ניר, עוד מידע בפיך? נכון, אז נגיד, יונית, ממה שאנחנו מבינים בשלב הזה, בעקבות האזעקות האלה שנשמעות במרחב גוש דן, שהיו שני יירוטים, או לפחות הפעלה של מיירטים של כיפת ברזל, עדיין לא ברור אם המיירטים הללו פוגעים ברקטות. הערכה ממה שאני מכיר, או מהמידע שנמצא בידינו בשלב הזה, שלפחות רקטה אחת יורתה על ידי מערכת כיפת ברזל, ועדיין הפרטים האלה נבדקים בשלב הזה, מכיוון שזה מוקדם מאוד, ואנחנו עוד לא יודעים לומר כמה רקטות שוגרו לעבר מדינת ישראל. העדכון שאנחנו מקבלים מדובר צה"ל שהופעלה מערכת האזעקה בגוש דן, אבל יש איזושהי הנחיה לתושבים עצמם, הם צריכים לעשות משהו? כלומר, זה מטבע הדברים משהו די מבהיל שקורה באמצע הלילה, זה לא אזור בישראל שרגיל לזה, יש איזושהי הנחיה? נכון, אז קודם כל צריך להגיד שברגע שאנחנו שומעים את האזעקה הזו ברחבי גוש דן, כמובן להיכנס למרחב המוגן. זו ההנחיה המיידית של פיקוד העורף לכל מי שנמצא גם ברחוב וגם בביתו הפרטי עם משפחתו, להיכנס למרחב המוגן ולשהות שם במשך העשר דקות הקרובות. זו ההנחיה המיידית של פיקוד העורף, ובינתיים במקביל אנחנו כמובן אוספים עוד מידע כדי להבין האם מדובר באמת בשיגורים לשטח ישראל ולגוש דן. כך אנחנו מבינים שהיה מהמידע שבידינו, גם של שני עדי ראייה, היה שיגור של כיפת ברזל, ואנחנו כמובן בוחנים את זה ובודקים את זה אל מול הצבא כדי להיות מדויקים במידע שאנחנו מביאים. והיירוט הזה שאתה מדבר עליו, אנחנו לא יודעים איפה בדיוק היה היירוט, או שאנחנו כן יודעים. אנחנו יודעים לומר, יונית, שהוא היה כנראה באזור אחד המרחבים בגוש דן. אני בכוונה לא נכנס למקום המדויק, אבל זה מה שאנחנו מבינים בשלב הזה. אז בואו ננסה ככה, בכל זאת לסכם את מעט האינפורמציה שיש לנו למי שמנסה להתעדכן בעזרתנו עכשיו, ניר. כן, אז נגיד כך, ועוד מידע כך שנכנס יונית פה כדי שאנחנו מדברים, יכול להיות שיש שרידים של טיל שנפלו בנקודה מסוימת באזור צפון תל אביב, לא ניכנס למיקום המדויק של אזור הנפילה הזה. האם זה שברים של מערכת הירות כיפת ברזל או שרידי רקטה? הדברים הללו נבדקים עכשיו, אבל זה כמובן מאשש את מה שאמרנו קודם, שאכן היה שיגור לעבר גוש דן וירות אחד לפחות של מערכת כיפת ברזל. והתושבים, כפי שאתה אומר, ניר, צריכים להיכנס למרחב מוגן ולהיות שם בדקות הקרובות. נכון, מהרגע יישמע אזעקה, 10 דקות, אם יהיו אזעקות נוספות כמובן להישאר שם, אם לא, לאחר 10 דקות, תושבים במרחב שבו נשמעה אזעקה יכולים לצאת כמובן, אבל להיות קשובים להנחיות של פיקוד העורף, הם יהיו כאלה והם יתחדשו כאלה במהלך הזמן הקרוב. טוב, המציאות לא תמיד מתעדכנת במהירות שהיינו רוצים כדי לאסוף את האינפורמציה. בכל זאת עברו באמת כמה דקות ספורות מהרגע שנשמעו האזעקות האלה ברחבי גוש דן. מה אנחנו בעצם יודעים לומר בשלב הזה בביטחון מלא, ניר? אנחנו יודעים לומר ממה שאני מקבל עכשיו, שהיו שני שיגורים של שתי רקטות לעבר גוש דן לפני כשבע דקות. אחד מהם בוודאות יורט על ידי כיפת ברזל, השני
אני עוד לא יודע לומר במדויק האם נפל בשטח פתוח או שקרה לו משהו במעלה הדרך, אבל זו התמונה עכשיו, וצריך להגיד, מכל המידע שבידינו, אין בשלב הזה דיווחים על נפגעים, וזו נקודה חשובה, אין דיווחים על נפגעים. יש סריקה של כוחות של משטרה ושל חבלנים באותו מקום שעל פי טענה של דריה נמצאו שריבים של רקטה או של טיל, והדבר הזה כמובן נבחן עכשיו. ושוב נדגיש, התושבים במרחב הזה צריכים להישאר במרחב מוגן. ניר, תודה רבה לך, אנחנו כמובן כל הזמן נתעדכן בעזרתך. נצרף גם אותך, גלעד שלמור, מה שאתה יודע, גלעד. כן. גלעד מיד יהיה על קו הטלפון. נאמר כך, שני שיגורים של שתי רקטות לעבר גוש דן, זה קרה ממש לפני דקות ספורות. אנחנו בטוחים שאחת הרקטות יורתה על ידי כיפת ברזל, לא ברור לגבי הרקטה השנייה, אין נפגעים, זה בטוח, אבל התושבים באזור גוש דן נדרשים להיכנס לתוך מרחב מוגן ולשהות שם 10 דקות מהרגע שבו נשמעה האזעקה. אם יש לנו איזושהי אפשרות לחזור אליך, ניר דבורי, כדי לשמוע ממך אם יש עוד פרט על האירוע הזה. כן, אז צריך להגיד שממה שאנחנו מבינים בשלב הזה, בוודאות שתי רקטות שנורו לשטח ישראל, לכיוון גוש דן, על פי המידע אגב שיוצא מרצועת עזה, מדובר ככל הנראה בטילי פאג'ר, שאנחנו מכירים אותם, לא פעם ראשונה שיש טילים כאלה לטווחים של 75 קילומטרים נורו מרצועת ישראל לעבר גוש דן. הג'יהאד האיסלאמי ירה כאלה כבר במהלך מבצע צוק איתן. יכול להיות שגם הוא זה שעומד מאחורי הירי הערב הזה. לפחות רקטה אחת בוודאות יורתה על ידי כיפת ברזל. לגבי השנייה, ככל הנראה נפלה בשטח פתוח. הדברים האלה נבחנים בשלב הזה. יש סריקות על בסיס מידע שהעבירו תושבים למשטרה כדי לבחון את השרידים הללו, את המקומות הללו, ושני דברים חשובים. בשלב הזה אין נפגעים מן הירי הזה, והדבר החשוב בינתיים, על פי ההנחיות של פיקוד העורף, להישאר במרחב המוגן, וכאשר חולפות ה-10 דקות מנקודת ההזעקה, אפשר לצאת ולחזור לשגרה. אם יהיה משהו אחר, כמובן אנחנו כאן כדי לדבר. לא היו באזורים אחרים בארץ מלבד אזור גוש דן אזעקות, נכון ניר? נכון מאוד, אבל צריך להגיד שברגע שיש שיגור כזה בלילה, א' הוא נראה למרחוק, ב' הדי הפיצוץ, כאשר ייעוץ כזה של כיפת ברזל מתבצע, את הפיצוץ הזה שומעים במרחב גדול מאוד. לכן בכמה מקומות, גם מדרום לתל אביב, גם ממזרח לתל אביב, אנחנו מקבלים אינדיקציות שאנשים שמעו פיצוצים, אותו פיצוץ של הירות שבוצע בשמיים כמובן, ולכן זה משהו שנשמע לרחוק. כן, וצריך גם לומר, לצערנו, תושבי הדרום אולי יותר מורגלים בזה, ודאי בתושבי גוש דן, זה תופס אנשים באמצע ערב, זה דבר מאוד מפתיע, האזעקות האלה. בהחלט כן, אבל זה משהו שלפחות מי שנמצא במרחב הדרומי מוכר לו היטב. ודאי, ודאי. פעם אחרונה, באזור גוש דן, פעם אחרונה, שמעו והרגישו זאת רק במבצע צוק איתן, כמעט יותר מארבע שנים אחורה, ולכן זה משהו שהוא חריג, אין ספק שהוא מבהיל את האנשים, אבל מי שנמצא בביתו להישאר במרחב המוגן, ואם אין אזעקות נוספות, אפשר לחזור לשגרה. זה כן. נקודה חשובה בערב הזה. ניר, תודה רבה. נדלג אליך, אוהד חמו, בית תל אביב. תן לנו קצת את האינפורמציה שיש לך, אוהד. כן, יונית, אז אם אכן הרקטות האלה משוגרות מרצועת עזה, נדמה לי שנכון יהיה לומר שהדבר הזה, יש קשר ישיר בין הירי הזה לבין מה שפתחנו איתו את המהדורה לפני קצת יותר משעה, עם אותו דיווח על האימותים היום ברצועת עזה, בין מאות רבות של מפגינים לבין אנשי חמאס. סיימתי את הדיווח בכך שאמרתי שהערב אנחנו שומעים במסגדי עזה קריאות שקוראים לאנשים לצאת מחר. דיברנו על זה שחמאס מעבירים מסרים
מאפשרים לאנשים שלהם היום לצאת מחר בחמות גדולה לגבול. היה חשש גדול מאוד, ואני יכול לומר לך את זה, יש חשש גדול בחמאס ממה שראינו היום, מאותם הפגנות לא ספונטניות, הפגנות אזרחיות, הרבה מאוד אנשים שיוצאים להפגין כנגד חמאס. אנחנו סיפרנו והראינו תמונות על העצורים, על המכות, על הירי באוויר, ועל הניסיון של חמאס בעצם לנתב את הזעם. החשש הגדול שחמאס מסתובב איתו, שהביקורת הזו תופנה פנימה, והניסיון שלו לכוון את זה החוצה. זאת אומרת, הוא ממש מכוון את האש לכיוון אחר, באופן הכי ליטרלי שיש. אז אם תשאלי אותי, הצפי שלי היה שאנחנו נראה מחר הפגנות גדולות, למרות שצריך לומר, לפני ה-30 לשלישי, בסוף החודש הזה, שנה להפגנות הגדר, הצפי היה באופן כללי להרגיע. חמאס דיברו על הרגעה של השבועיים הקרובים, אבל כאמור, בעקבות האירועים היום, דובר בעזה על כך שההפגנות מחר יהיו גדולות. אם אכן אנחנו מדברים על ירי של רקטות ברצועת עזה, זה מפתיע. מי עומד מאחורי זה? האם זה הג'יהאד האיסלאמי? האם חמאס? כמובן יצטרך לברר ולהבין את זה. אבל יש כאמור קשר ישיר, אם אכן זה מעזה, בין ההפגנות היום, בין האימותים הפנימיים היום, לבין מה שאנחנו רואים הערב בגוש דן. טוב, אתה נשאר שם באולפן שלנו עבורנו, עד ונצרף אותך משה נוסבאום. מה המשטרה יודעת על מה שקורה? מבדיקה בכל מוקדי 100 בגוש דן, אין שום דיווח על אירוע חריג, ואני מדבר על כל אזור גוש דן. מעבר לפיצוצים ודיווחים על כך מתקבלים מטבע הדברים מהרבה מאוד אזרחים מודאגים שממהרים לצלצל למוקד 100, אז מעבר לפיצוצים אין שום נפילה. נכון לעכשיו, על פי מוקדי 100, לא כתוצאה מהירותים ולא כתוצאה מכל גורם אחר, אין שום אירוע חריג. ואנחנו חוזרים אליך, ניר דבורי. אמרת לנו כשסיימנו את הדיווח האחרון שלך, נורו שתי רקטות, את זה יודעים בוודאות, אחת יורתה, גם את זה יודעים בוודאות. אנחנו יודעים מה קרה לרקטה השנייה? כן, אז צריך להגיד, יונית, שממה שאנחנו מבינים עכשיו, שתי הרקטות נורו ממרכז עזה לעבר גוש דן. אחת מהן, ממה שאני מבין, יורתה בשמי גוש דן אל די כיפת ברזל. השנייה נפלה בשטח פתוח. ייתכן שיש שרידים מהירות של כיפת ברזל, של רסיסים, שנפלו בנקודה מסוימת בעיר מרכזית בגוש דן, והדבר הזה כמובן נבדק עכשיו. וצריך להגיד שבשלב הזה אין דיווח לא על נזק ולא על נפגעים. אנחנו מתעדכנים כך גם על ידי גורמי ההצלה שנמצאים כבר בשטח, וממה שאני מבין עכשיו, זה האירוע. לא היו שיגורים נוספים. שתיים, אחת שיורתה, אחת שנפלה בשטח פתוח. מבחינת ההנחיות לתושבים, נדמה לי שכבר עברו 10 דקות, אבל אין עדיין הנחיה לצאת ממרחבים מוגנים מהרגע שהופעלה האזעקה, או שיש? לא, ברגע שהסתיימו 10 הדקות שדיברנו על מרגע האזעקה, אפשר לצאת מהמרחב המוגן, להיות כמובן קשובים עכשיו יותר, גם להנחיות של פיקוד העורף, אם יהיו כאלה, ועכשיו אין הנחיות מיוחדות של פיקוד העורף בשלב הזה לתושבים במרחב גוש דן. אז אם עברו אותן 10 דקות, אפשר כבר לצאת מן המרחב המוגן, אבל להיות ערניים ולהיות קשובים אם יהיו התפתחויות בהמשך. ניר, תודה רבה לך. מתעדכנים גם בעזרתך, יואב אבן, כתבנו. אנחנו עוקבים בכל מיני ערוצים ובמגוון צורות כדי להבין האם ישנם איזה שהם נפגעים באירוע הזה, וכפי שניר אמר, כרגע לא ידוע על נפגעים. כמובן שאנחנו מקווים שכך יהיה. צריך להבין, לא תמיד הנפגעים הם בהכרח מרסים. הרבה מאוד מקרים אנשים פשוט נבהלים, נלחצים, מועדים, נופלים בדרך למרחב המוגן. גם שם יכולות להיות פגיעות לא נעימות, ולפעמים הפגיעות האלה מדווחות רק בשלבים מאוחרים יותר כשאנחנו מתוודעים אליהן, אבל למרבה המזל גם על דברים כאלה אנחנו לא מדווחים כרגע, כך שבאמת נכון לעכשיו מכל האינדיקציות שאנחנו מקבלים בהמשך הדיווחים האחרים שעלו כאן, לא מדובר על אירועים נפגעים. כמובן יש פה הרבה מאוד משמעויות חריפות אחרות, אבל נפגעים למרבה המזל אין, וכנראה ש... לא יהיו גם אחרי שתושלם הבדיקה. כן, תודה רבה. תודה יואב. 26 ימים לבחירות, טילים אל עבר תל אביב. אנחנו לא יודעים לומר האם האירוע הזה הסתיים, או שמה אנחנו בדרך ללילה מאוד מאוד ארוך ומתוח בגוש דן. אנחנו יודעים על שתי רקטות שנורו לעבר גוש דן, ושאחת מהן יורתה. אנחנו יודעים, וזה הדבר הכי חשוב, שאין נפגעים באירוע הזה. אנחנו ממשיכים להתעדכן בעזרת כתבינו שפרוסים גם
גם ברחבי העיר וגם נמצאים כאן. חוזרים אליך ניר דבורי. ניר. כן, אז נגיד שגם הצבא עכשיו אומר לנו את זה רשמית, שגם הם יודעים להגיד בוודאות על שיגור של שתי רקטות מאז על עבר גוש דן. הם לא נכנסים לפירוט הירוטים, אבל אנחנו נוכל להגיד שמההבנה שלנו אחת יורתה ואחת נפלה בשטח פתוח, ובעצם האירוע הזה ממה שאנחנו מקבלים עכשיו מסתיים, הירי הזה מסתיים ללא נזק או נפגעים. צריך להגיד שעכשיו בשטח גם כוחות של מגן דוד אדום, גם של משטרה, גם של כיבוי, סורקים מקומות מסוימים שעל פי עדויות אולי ראו בהם רסיסים שנפלו אל הקרקע בכמה מקומות בגוש דן. הדבר הזה כמובן נבחן על ידי כוחות ההצלה, אבל נגיד שוב, מבחינת פיקוד העורף אין הנחיות מיוחדות, ניתן לצאת מן המרחב המוגן. אנחנו כבר אחרי 10 דקות מהשיגורים, אבל להיות קשובים, להיות דרוכים להנחיות, אם יהיו כאלה אנחנו נביא אותן, וכמובן אם חלילה יהיו שוב אזעקות במרחב. אנחנו רואים כל הזמן את התמונות האלה שאנחנו מביאים לכם בעצם מיילון דרום. הכביש הזה יש בו, אנחנו רואים מכוניות. ניר, לנסות ככה לעשות את הזום אאוט, לצאת רק מהאירוע הזה ולהסתכל, גורם כלשהו בעזה, חמאס, ג'יהאד, מי שלא יורה את הטילים האלה לעבר תל אביב, מבין את המשמעות של המהלך הזה. בוודאי, וצריך להגיד שאני אומר את זה בזהירות, כי זה לא משהו שאפשר להגיד אותו מיד כרגע, למרות שאני מאמין שמקבלי החלטות כבר יודעים מי עומד מאחורי הירי הזה. נראה שזה הג'יהאד האיסלאמי, מי שמאתגר כל הזמן את חמאס, דוחף כל הזמן להסלמה. חמאס מתעמת גם איתו אגב, ויכול להיות שהאירוע הזה היום קשור למשבר בשיחות הפיוס, גם הפנימיות, גם למסע ומתן עם המתווכים המצרים שמתקיים בין ישראל ובין חמאס, ושיש כל הזמן גורם שני, או יותר נכון שלישי, בדמות הג'יהאד האיסלאמי, שדוחף להסלמה, והוא מבין את המשמעות של בחירות בישראל, והוא גם יודע שאולי ישראל תיאסס לצאת למהלכים גדולים בתקופה הזו, ולכן מבחינתו זו הזדמנות, והוא יכול להיות שהוא מנצל אותה. אמנם קשור לאירועים פנימיים, כמובן שזה מכוון או משתחרר כלפי מדינת ישראל, זה בעל משמעות גדולה, צריך לומר, זה ברור, ישראל לא יכולה להבליג על אירוע כזה. אני מאמין שעוד יהיה לנו לילה שבו אנחנו נראה תגובה ישראלית משמעותית. ורק כדי לתת את הפרספקטיבה, בעצם אזעקה כזאת, אזעקת אמת בתל אביב, לא נשמעה מאז צוק איתן, נכון? אנחנו מדברים על קיץ 2014, אלא אם אני טועה? נכון מאוד, יותר מארבע שנים שאזעקות כאלה לא נשמעו במרחב הזה. בעצם האזור הכי מאוכלס במדינת ישראל, בעל משמעות אין ספק, כבר אמרנו. ואנחנו בעצם עכשיו רק מחכים אולי האישור הרשמי מבחינת מערכת הביטחון על אותו יירוט מוצלח שבוצע כאן. אבל אני חושב שאנחנו נסכם את זה במשפט אחד, שהוא אולי החשוב. מצד אחד אין נפגעים, מצד שני זה לא משהו שישראל תבליג עליו. אני לא יודע להגיד מה יהיה עוצמת התגובה הישראלית, אבל ברור שזה משהו שלא יעבור בשתיקה. ואנחנו בעצם יודעים לומר בשלב הזה את העובדה ששתי טילי פאג'ר נורו מעזה לתל אביב, אחד מהם יורט על ידי מערכת כיפת ברזל, השני נפל בשטח פתוח, אין נפגעים, וזה הדבר הכי חשוב. אזרחי התושבים שגרים בגוש דן נקראו להיכנס למרחבים הממוגנים, עכשיו הם יכולים כבר לצאת. כמו שאתם רואים בתוך תל אביב יש עדיין תנועה, גם של אנשים, גם של מכוניות, אבל מטבע הדברים אירוע כזה שלא קרה יותר מארבע שנים, הוא אירוע מאוד מבהיל. זה קרה בערך ב-9:10 כשם התחילו האזעקות, ואנחנו מנסים להביא לכם כל הזמן את העדכונים של כתבינו גם בתל אביב וגם כאן באולפן. נחזור אליך משה נוסבאום. שוב, ככל שידוע לנו אין נפגעים, ממה שידוע למשטרה לא נפל חלילה טיל ופצע מישהו או משהו כזה, זה לא קרה הערב. נכון, ומעבר לזה, מעבר להדי הפיצוצים וכמובן לכל המשמעויות שיש לכך ולחרדות שהם יוצרים, לא קרה בכל גוש דן, כך על פי כל מרכזי 100, מוקדי 100 באזור גוש דן, לא קרה שום אירוע חריג, שום נפילה, שום רסיס.
וזה נכון ממש מבדיקה שעשינו לפני כמה דקות. כלומר, האירוע הזה, שני השיגורים האלה בשלב הזה, לא גורמים לשום אירוע חריג באזור גוש דן, מעבר לחרדה המובנת ולמשמעויות האחרות שהם יוצרים. אנחנו מנסים לפנות על קו הטלפון לראש עיריית תל אביב יפו, רון חולדאי, שלום לך. הלו? רון חולדאי, שומע אותנו? שומע. קודם כל, מה יש לך לומר לתושבי תל אביב ובכלל לגוש דן הערב? תראו, אני... העובדה שאפשר לראות על גוש דן היא עובדה ידועה. העובדה שיש מתח ברצועה היא עובדה שגם היא ידועה. על העובדה שאת האפשרות כזאת קיימת, גם את כל הדבר הזה אנחנו יודעים. נורו שני טילים, לא ברור לאן. את הטילים האלה אנחנו לא יודעים אפילו איפה ומה. הם יורטו, בכל אופן עד רגע זה אנחנו לא יודעים מה פגע, איפה פגע, מי פגע. אני מציע לכולם להירגע. הלו? הלו? שומעים אותך ואנחנו לא בלחץ, אנחנו יודעים שכיפת ברזל ירתה טיל אחד, טיל אחד נפל בשטח פתוח. לכולם... מטבע הדברים זה אירוע די מבהיל שקורה באמצע הערב בתל אביב. אני מציע לכולם להירגע מצד אחד. עיריית תל אביב יפו אישה את החמל, לא ראיתי גם לפתוח את המקלטים למקרה שתהיה את חלמות בהמשך. כשיהיו הוראות נוספות, הדברים ייצאו דרך אמצעי התקשורת כפי שמקובל להוציא אותם. המקלטים הציבוריים בתל אביב פתוחים עכשיו? ייפתחו עכשיו, כן. רון חולדאי, תודה רבה לך על הדברים האלה. זה לחכות הוראות, לא להפיץ שמועות. כן, תודה, תודה רבה. ברנו תגני כאן באולפן איתנו, ברנו. טוב, אנחנו מדווחים על מספר נפגעי חרדה כתוצאה מהזעקה. כוחות מד"א שהגיעו לשם לזירת טיפלו. עד כה לא דווח לנו על נפגעים לא בנפש ולא ברכוש. הרי כן, אני כן יכול לדווח שהמשטרה כן מתגברת את הכוחות שלה. בהמשך ישיר למה שראש עיריית תל אביב רון חולדאי אמר, הסיור העירוני גם מגביר את הנוכחות שלו. אני שומע על דיווחים של בכלל יירוטים של כיפת ברזל דווקא באזור הדרומי של העיר. כמוכן נשמעו פיצוצים גם בגוש דן וגם בראשון לציון, אבל עד כה ללא נפגעים. תודה, ברנו. עד חמו חוזרים אליך ומנסים להבין אם יש לנו יותר... התפזרה רפל מעל מי עשה את ה... מי אחראי לירי הזה? לא ממש, יונית. צריך לומר שישנם כל מיני שמועות, בעיקר ברשתות החברתיות, על כך שאכן הג'יהאד האיסלאמי הוא זה שעומד מאחורי הירי הזה. הדבר הזה עדיין לא נאמר באופן רשמי. מניסיון העבר אני יכול לומר לך שבדרך כלל לוקח הרבה זמן. יש באמת ערפל קרב, אם תרצי, מאחורי זהות היורים, בטח ובטח במקרה כזה, כאשר הרקטות נורות לעבר תל אביב. הזכרתי רשתות חברתיות, מצהלות שמחה כאלו ואחרות מרצועת עזה, לעובדה שירי לעבר תל אביב, יש כאן משהו מאוד סמלי. מעבר לכך נזכיר, יונית, אנחנו מדברים על יום או על שעות שבהם המשלחת המצרית נמצאת בעזה. אזכיר לך ששגריר קטר רק אתמול היה ברצועת עזה. אגב, אחד הפרשנים היום מדבר על כך שאין בשורות טובות באמת במגעים בין ישראל לבין רצועת עזה. אומר שישראל מסרבת לרבות מהדרישות של הפלגים, אבל תרשי לי שוב לחזור על הדברים שפתחנו איתם את המהדורה. אני מקשר קשר ישיר בין הדבר הזה, לא בין השיחות בין ישראל לבין חמאס, אלא בהחלט לאירועים הפנימיים שקרו היום ברצועת עזה. אותם תמונות שהראינו לכם בתחילת המהדורה של אימותים בקנה מידה גדול בשני התמונות האלו, בשני מוקדים. האחד ג'באליה, השני דיר אל בלח, היו בצהריים, אחר הצהריים למעשה. הפגנות אזרחיות לא פשוטות שמאתגרות את חמאס. אנשים רעבים שיוצאים ואומרים רוצים לחיות. זו שם ההתארגנות הזו, בידנה נעיש. ומה שאת רואה כאן זה אלו מכות ואלימות וכיוצא בזה, עשרות עצורים ברצועת עזה. הזרוע הצבאית של חמאס, הזכרנו, אנשי זדין אל-קסאם יוצאים באיזושהי מצעד צבאי מול ההפגנות, יונית, מסתובבים שם עם RPG וכולי וכולי, כך שהדבר הזה בהחלט מאתגר את חמאס, מלחיץ את חמאס. אם יש משהו שמניע את חמאס בכל ארבעת השנים האחרונות, זה החשש מפני מחאה פנימית ברצועת עזה כלפיו. ייתכן מאוד
מאוד שוב שמה שראינו עכשיו, למרות הנוכחות של המשלחת המצרית, למרות כל המגעים הדיפלומטיים אלו ואחרים, כולל הקטרים וכולי, ייתכן מאוד שמה שאנחנו רואים זה באמת קשר ישיר בין אירועי היום באחר הצהריים ערב לבין כאמור הירי הזה, ושוב עדיין אין נטילת אחריות. ייתכן שזה אכן הג'יהאד האיסלאמי, את יודעת, זה האשם המיידי או האשם העיקרי בדרך כלל באירועים מן הסוג הזה, אבל נדמה לי שבירי כלפי ישראל או כלפי תל אביב, צריך לומר, אין די בקריצת עין של חמאס. אני מניח שידיים חמאסיות, אם אכן זה באמת מעזה כאמור, ואנחנו מבינים שזה מעזה, ידיים חמאסיות בדרך זו או אחרת כמובן מעורבות בירי הזה בשיגור שתי הרקטות. כן, מי שרוצה להתגרות בישראל ודאי יודע לכוון לעבר תל אביב, ודאי יודע לעשות את זה חודש לפני הבחירות וחודשיים לפני האירוויזיון בתל אביב. אנחנו מצרפים את אותך, את פרשננו רוני דניאל. רוני. במערכת הביטחון כבר החלו בדיונים איך ייראה הלילה הזה בהמשך. ברור לגמרי שירי לעבר שטח ישראל ומרכז הארץ, תל אביב, זה לא משהו שיעבור באיזושהי תגובה סטנדרטית. ברור לגמרי שיבוא משהו אחר. הייתי ברחוב בעת שנשמעו הזקות הראשונות, אז בשניות הראשונות היו, אני לא יודע אם לקרוא לזה בעלה או אי הבנה מה קורה כאן. בינתיים הכל נרגע, זאת אומרת התנועה ברחוב, אני רואה את זה מקומה מאוד גבוהה, אני רואה את תל אביב תנועה לגמרי שגרתית, כאילו העיר חזרה להתנהלות הסטנדרטית שלה. במערכת הביטחון מבינים שמדובר בירי של הג'יהאד האיסלאמי. פאג'רים כאלה יש גם לג'יהאד האיסלאמי, וזה לא פעם ראשונה שסכסוך או מתיחות. כן, אנחנו רואים עכשיו, אגב רוני, ממש את התמונות של העירות של מערכת כיפת ברזל. כן, כן, אני רואה גם, אני רואה את זה עכשיו. סכסוכים בין חמאס ובין ג'יהאד מביאים לירי לשטח ישראל מתוך איזושהי מחשבה שישראל תפציץ את חמאס ותעניש באופן הזה את חמאס. זה משחק שמתנהל פה כל הזמן בין שני הארגונים האלה. עכשיו הכל שגרתי, אבל אני לא מעריך שזה יהיה לילה שקט ברצועת עזה. ישראל רואה הרי בחמאס מי שאחראי לכל מה שקורה ברצועת עזה. ירי כזה הוא בוודאי רף אחר של פעילות, וזה לא יסתיים בירי של נקודה אחת או שתיים, זה יהיה משהו אחר. יש דיונים במטה הכללי בהקשר הזה עם שר ביטחון שהוא גם ראש ממשלה נזכיר, והרמטכ"ל כמובן ובכירי צה"ל בתמונה הזאת. זאת ההתלבטות, מה עושים הלילה, איך מגיבים להשתוללות הזו וירי לעבר תל אביב, דווקא בתקופה שדיברו אולי על איזושהי רגיעה. אז זאת תמונת המצב, ערב שמתחיל בירי כזה. כן. ולך תדע, יונית, לאן זה מתפתח. כן, טוב, אנחנו נשארים אוזנינו קרויה אליך, וכמובן נחזור אליך עוד בהמשך. תודה רוני. משה נוסבאום, איך נערכים להמשך מבחינת השעות הקרובות, הימים הקרובים אחרי אירוע כזה? אני מתכתב לסיפה של הדיווח של רוני. שני הטילים שנורו, אין ספק, יוצרים מצב אחר, ולכן כל גופי החירום וההצלה מתחילים עכשיו בחשיבה על כיצד נערכים מעתה וההמשך. נכנסים לסוג של כוננות מוגברת בכל גופי החירום וההצלה, וזה עוד לפני שאנחנו יודעים האם ואיך תראה איזושהי תגובה ישראלית לשני הטילים שנורו. כן, וצריך גם לומר, אמרנו זה לא קרה בגוש דן מאז צוק איתן, אבל גם בצוק איתן הייתה איזושהי ערכות לזה, זאת אומרת, הבינו שבמשך ימים ארוכים, אם יורים לעבר אזור הדרום, זה בסוף יגיע גם לתל אביב, הערב זה נפל בהפתעה מוחלטת, זאת אומרת. זה ברור, כן. זה ברור, אף אחד לא ציפה לסוג כזה, לירי מן הסוג הזה. אבל צריך לומר שלמערכת הביטחון ולגופי החירום והצלה יש למרבה הצער ניסיון רב, והמעבר משגרה לחירום הוא בדרך כלל מעבר שנעשה בזמן קצר מאוד. לכך בדיוק, זה בדיוק מה שקורה עכשיו, אחרי שתמונת המצב של מה קרה ברורה לכולם, נדמה לי
כולל שלכולם כבר די ברור שזה לא יעבור בשקט, והלילה כנראה לא יהיה לילה שקט, גם לכך נערכים, והכוננות המוגברת הזאת של משטרה, מדה, קאבה, פיקוד עורף, הכוננות המוגברת הזאת תיוותר, תישאר בעינה במהלך כל סוף השבוע. כן, ונאמר, מה שאתם רואים בצד הימני של המסך היה יירוט, יירוט של כיפת ברזלת הרקטה, ואנחנו רוצים לצרף שוב אותך, אוהד חמו. אוהד. כן, יונית, אז הייתי אומר שהעיניים של כולנו היו נשואות ל-30 למרץ, סוף החודש הקרוב, שנה לצעדות השיבה או צעדות הגדר. בעזה מתכוננים, צריך לומר, במרץ רב ליורצד הזה, לתאריך הזה, כאשר מדברים על צעדת המיליון שם, כבר החלו ההכנות להביא עשרות אלפים, רבבות של בני אדם לקראת הדבר הזה. חמאס מתכוון לפרוס אינטרנט על מנת להעביר שידור חי וכולי וכולי, אבל, שימי לב, יונית, לפחות ברמת ההצהרות, ושמענו את זה היום, מסיבת עיתונאים ברצועת עזה, התקווה שלהם היא שההפגנות האלו יעברו בשקט. האם חמאס רוצה מלחמה היום? אינני בטוח, אני חייב לומר לך, הארגון הזה ככה נע כל הזמן בין האחריות האזרחית שלו מצד אחד, לבין מי שנושף בעורף, אם תרצי, מי שחמאס, כפי שחמאס היה פעם כלפי פתח, היום הג'יהאד האיסלאמי הוא כלפי חמאס. ומה שאנחנו רואים באמת זה את הג'יהאד האיסלאמי, רוני הזכיר את זה, ארגון עם פחות או יותר 10,000 בני אדם, מרביתם כמובן לוחמים, עם מערך רקטי מאוד מפותח, מאוד חזק, כמעט ולא נופל מהמערך הרקטי של תנועת חמאס ברצועת עזה, ארגון שהוא כמובן מקבל הוראות, הנחיות, הרבה מאוד כסף וציוד מאיראן, והג'יהאד האיסלאמי שמזנב בחמאס ייתכן מאוד כאמור שהוא באמת בין היתר עומד מאחורי הירי הזה. אבל אני מתעקש לומר שירי לעבר תל אביב אין דינו, לפחות בעיניים כמובן פלסטיניות, כירי לגבי עוטף עזה, ולכן ירי מן הסוג הזה להבנתי לפחות בדרך זו אחרת חמאס היה מודע לזה מבחינת עוד מועד, אבל כמובן עוד מוקדם מדי מכדי להבין, מכדי לנתח כמובן את הדבר הזה. ונזכיר יונית, משלחת המצרית נמצאת היום ברצועת עזה, סיטואציה מביכה אולי מבחינת הארגונים הפלסטינים, כאשר המצרים, המודיעין המצרי נמצא ברצועה. תודה דנה וייס, הפרשנית המדינית שלנו על קו הטלפון. דנה, שר הביטחון, שהוא גם ראש הממשלה בדרך לקירה, ממה שאנחנו מבינים. נכון יונית, שר הביטחון וראש הממשלה, ראש ממשלה ושר הביטחון בדרך לקריאה לקיים התייעצות ביטחונית. רק היום עבר עוד מסר לחמאס באמצעות המצרים, שכל הסלמה תענה בתקיפות רבה, גם אם זה קורה תוך כדי בחירות. ועוד מסר מאוד משמעותי שעבר בימים האחרונים דרך המצרים לחמאס, המחשבה שאפשר יהיה להסתתר מאחורי ארגונים סוררים לא תתקבל מבחינת ישראל. הכתובת האחת והיחידה ברצועה היא חמאס, וכל מה שיקרה שם יענה בעצם. צריך לומר שבימים האחרונים יש איזשהו ניסיון לייצר מנוף גם באמצעות הכסף הקטרי, המעורבות של האום והמצרים, לנסות לייצר איזשהו מנגנון של רגיעה בתקופה הקרובה, כשישראל דורשת הפסקה מוחלטת של האלימות. ו... נדמה לי שיש עוד צבע אדום בתל אביב עכשיו, אם אני שומעת נכון. בכל מקרה, לייצר הפסקה מוחלטת של האלימות בתמורה להקלות, כשלכולם ברור שיש כאן מציאות מאוד מאוד שברירית, וחמאס נמצא בנקודה מאוד קשה, גם מבחינת האוכלוסייה וגם מבחינת הארגונים הסוררים, גם עם מעורבות ישירה של איראן. ואת התוצאה אנחנו רואים היום בערב. אנחנו נחזור אליך דנה, אבל אמרת שאולי את שומעת עוד הזקה בתל אביב. בואו ננסה להצליב את המידע הזה. ניר דבורי כתבנו, אתה יודע על דבר כזה? לא, אני לא מכיר בשלב הזה הזעקות בגוש דן נוספות. אוקיי. זה לא משהו שמוכר בשלב הזה. אולי זה קשור לחומרים שאנחנו מראים כרגע על המסך, ואז נקלטו בהן אותן הזעקות וזה נשמע שוב ושוב. בשלב הזה צריך להגיד, ראש הממשלה יקיים בעוד זמן קצר התייעצויות בקריה בתל אביב, דיברנו על כך. זה מעיד כמובן על ההיערכות והכנות לתגובה הישראלית, אבל אני חייב להגיד שלפחות כפי שזה נראה כרגע, אין הערכות או הנחיות מיוחדות לתושבים מבחינת פיקוד העורף. הירי הזה היה, הוא הסתיים בשלב הזה, אין ירי נוסף, ועכשיו בעצם הכדור נמצא בידיים של ממשלת ישראל כיצד להגיב מכאן. אני מניחה שזה מוקדם מאוד לשאול אותך, ניר, על איזה שנחלטות לגבי מחר, גוש דן, בתי ספר, דברים מהסוג הזה, או שזה ייתכן שאנחנו לפני לילה ארוך וזה מאוד מוקדם לדבר על הדברים האלה כרגע.
נכון, אז אין לנו את ההיערכות או את ההנחיות לגבי הדבר הזה. אני חושב שזה מאוד תלוי גם בתגובה הישראלית, כן. כי תגובה ישראלית, אם נפגעים בצד השני, אם נזק משמעותי, יכולה לגרור ירי תגובה נוסף, אז הדברים האלה יכולים להיות שיקבעו במהלך הלילה, אפילו ממש בשעות הבוקר. הדברים האלה כמובן הם מאוד מאוד נזילים בשלב הזה, ואנחנו מוקדם מדי לדבר עליהם, אנחנו נדע הכל בשעות הקרובות. אבל כשכל זה קורה, אנחנו יודעים שברקע יש ניסיונות להביא להרגעה, גם הכסף הקטרי, גם התיווך המצרי. איך ישראל מתכוונת להגיב על הדבר הזה? קודם כל צריך להגיד שהתמונה היא באמת מאוד מורכבת, יש בה הרבה שחקנים, ולא על כולם יש לישראל שליטה. וכאשר הדבר הזה קורה, קודם כל ישראל לא יכולה להפליג, היא תצטרך להגיב, היא כנראה תהיה תגובה יותר משמעותית מהתגובות שאנחנו ראינו בתקופה האחרונה על ירי, וזה לא קשור, אולי כן במידה מסוימת, על המיקום שבהן היו האזעקות הלילה, וזה לא הדרום, אלא זה מרכז הארץ, ואני מעריך שחלק מההכנות והערכות שמתקיימת עכשיו, הם בדיוק לטובת הדבר הזה. ניר, תודה. אוהד חמו, אנחנו חוזרים אליך. אולי אותה שאלה, אוהד, אנחנו בתוך איזשהו ניסיון להביא לרגיעה בשטח וקורה כזה דבר. נכון. איך אפילו רואים את זה בצורה הגיונית מהצד הפלסטיני? נכון, וזה באמת קצת מפתיע שמנוגד לכל היגיון בריא, אם תרצי, גם שלנו, אבל גם של רצועת עזה. עזה לא הראתה שום סימן שהיא באמת הולכת לקראת הסלמה מן הסוג הזה. תרשי לי עוד לפני כן, יונית, לקחת אותך למה שקורה ברגעים אלו ברצועת עזה. בדרך הטבע אנחנו שומעים על פינוי מלא של כל המפקדות, כל העמדות של תנועת חמאס בתוך רצועת עזה. אני מניח גם שחלק גדול מאותם אנשים פשוט יורדים לאותו מערך תת-קרקעי מתחת לאדמה, מתוך איזושהי ציפייה ללילה ארוך, כפי שאנחנו שומעים כאן. מעבר לכך, אספר לך, אכניס אותך קצת לעולם הזה, באמת של רשתות חברתיות, אז שם כותבים לא מעט אנשים מתוך רצועת עזה, או מסבירים את הירי הזה בכך שמחר אמורות היו לצאת, בדיוק כמו שאמרנו קודם לכן, לצאת הפגנות גדולות נגד חמאס בתוך הרצועה, תגובה בין היתר למה שראינו היום, ובכך חמאס בעצם באירוע הזה, אינני יודע שוב אם זה חמאס, היא זו שיורה, אבל מישהו בעזה מנסה להסיט את האש באמת מאותה ביקורת פנימית כלפי חמאס. לשאלתך יונית, מאוד מפתיע, אני חייב לומר, בעיקר כשהמאמצים הדיפלומטיים כל הזמן נמצאים ברקע. הזכרנו את אל-עמדי, השגריר הקטרי, אנחנו מספרים לך כמובן מתחילת הערב הזה על העובדה שמשלחת מצרית, אנשי המוחברת המצרים נמצאים בעזה, נכנסו היום דרך מעבר ארז לרצועת עזה, הכל כחלק באמת מאותם ניסיונות להגיע לאיזושהי רגיעה בין ישראל לבין חמאס. כן. דווח על כך שיש קשיים באמת בשיחות האלו, דווח על כך לא מעט, על כך שפחות בעיניים פלסטיניות, על כך שישראל באמת לא נאתרת לדבר הזה, אבל מכאן ועד ירי על תל אביב, המרחק ארוך, ולכן, את יודעת, אני לא כל כך רוצה לומר דברים עוד לפני שאנחנו באמת יודעים ומבינים מי עומד מאחורי הירי הזה, האם זו חמאס, האם זה הג'יהאד האיסלאמי, אולי ארגון אחר, למרות שאני בספק, בכל זאת טילי פאג'ר, יש בעיקר לשני הארגונים הגדולים שמנהלים את רצועת עזה, חמאס והג'יהאד, אנחנו נמתין כדי להבין מי עומד מאחורי הירי. כן, אמרת צירוף המילים מאוד מפתיע, נדמה לי שזה צירוף המילים הכי, הכותרת של הערב הזה. ברשותך, עוד נעבור לגלעד שלמור, שנמצא בלב אזור מאוד מאוד סואן של תל אביב. גלעד. כן, אז נספר שמה שקרה בדקות האחרונות זה שכוחות משטרה יצאו לבצע סריקות ברחובות מתוך ניסיון למצוא אלו שהם שיירים, אולי של רסיסים, אולי שיירים של העירות שנפל על הקרקע. לפי שעה לא נמצאו כאלה. אני כן יכול לספר שאם ישמע הזעקה, המוני שיחות הגיעו למוקד 100, אנשים שפשוט חששו וניסו לקבל איזושהי תמונת מצב. בכל הקשור לנפגעים, לא היו נפגעים באירוע הזה. כן, למד"א הגיע דיווח אחד על נפגעת חרדה אחת בגבעתיים בחדר כושר. היא נבהלה, היא לפי שעה מקבלת טיפול. לא בטוח שהיא תזדקק לפינוי, אבל אין ספק שהזקות ואחר כך הדי הפיצוצים זה משהו שהוא לא נעים ומפחיד. אנשים לא מורגלים בכך, ועל כך היא מקבלת טיפול ממש ברגעים אלה. בעוד זמן קצר, לא רחוק מכאן, יגיע לקריה ראש הממשלה בנימין נתניהו לביצוע התייעצות, לנסות לגבש איזושהי תמונת מצב לקראת לילה שככל הנראה צפוי להיות מתוח מאוד.
תודה רבה, גלעד, על הדברים האלה. נצרף אותך ברנו תגני, ראשי רשויות באזור המרכז מתחילים להוציא הודעות הרגעה לתושבים? כן, כן, אנחנו מקבלים עדכונים על כך שראשי רשויות מוציאים הודעות הרגעה, והם אומרים אנחנו בקשר עם פיקוד העורף. נכון לעכשיו לא קיבלנו שום הנחיה מיוחדת, מה שאומר ש... מחר לא תכנו איזשהו ביטול או משהו, כלומר שגרה, אלא אם כן יהיו שינויים. כפי שנאמר, גם יש מתבצעים הרבה סריקות, וגם הם מתגברים את החמל שלהם, הערים מתגברים את החמל שלהם באנשים. נכון לעכשיו, מנסים לחזור לשגרה. אני לא רואה איזשהו אירוע דרמטי כלשהו שמתרחש באזור ערים בגוש דן. שוב, ראשי ערים מוצאים הודעות הרגעה לתושבים שלהם. ברנו, תודה. נדלג אליך, תמיר סטיינמן באשקלון. שם איזושהי כוננות אל מול מה שקרה בתל אביב הערב. נכון, יונית, ירי לעבר תל אביב, אבל דריכות גבוהה מאוד באזור עוטף עזה ובאשקלון בכלל. אין הנחיות מיוחדות לתושבים, אבל ההבנה היא שצהל ובכלל ישראל לא יוכלו להבליג על האירוע הזה, על ירי למרכז גוש דן, ולכן ההבנה היא שזה יגרור תגובה גם של צהל, מה שיביא לתגובה נוספת או של הג'יהאד או של חמאס, ולכן הדריכות בעוטף עזה גבוהה במיוחד. אז בערב הזה הערכות מצב גם בקרב ראשי הרשויות, גם בקרב פיקוד דרום, שם ינסו להבין לאן הכיוון, לאן זה הולך, אבל לכולם ברור שירי לכיוון תל אביב, המשמעות היא שזה אולי אפילו סוג של אירוע שיכול להתגלגל. באופן די אירוני, אנחנו מוצאים את עצמנו הערב הזה, יוני, דה פקטו בצוק איתן, יוני 2014, אז ירי לעבר גוש דן, תוך כדי האירוע, תוך כדי מבצע צוק איתן, עכשיו כאמור, הפרק הזה נפתח בירי לעבר גוש דן אחרי 4 שנים. המשמעות היא כאמור דריכות בעוטף עזה, הרבה מאוד תושבים שהערב הזה ככה נדבקים למסכים ונצמדים למרחבים המוגנים, כי ההבנה היא שהערב עוד צעיר. יש כמה פיצוצים, כך מדווחים לנו התושבים שנמצאים בסמוך למרחב הגדר, אלה שגרים ביישובים צמודי הגדר, פיצוצים בכיוון רצועת עזה. ככל הידוע לנו, לא מדובר, נכון לשלב הזה, בתקיפה של צהל, של כלי טס, של חיל האוויר. זה, אני מטבע הדברים, עוד ילך ויתגבש אל תוך הלילה, יוני. כן, בדרך כלל אנחנו מדווחים הפוך על ירי לעבר אזור הדרום, ואולי דריכות מסוימת בגוש דן הערב. זו דריכות באזור הדרום וירי לעבר גוש דן. תודה רבה, תמיר. אנחנו ישרים גם בהזנה אליך, ונחזור אליך כמובן בהמשך. חוזרים אליך, אוהד חמו, כתבנו, אוהד. כן, יונית, אז שוב, אם אנחנו מחפשים ככה להפנות אצבע מאשימה בין היתר, אז תרשי לי לקחת אותך שוב לראשית הערב הזה, כאשר שמענו, קיבלנו, עכשיו דיברתי שוב עם רצועת עזה, קיבלנו אינדיקציות לכך שמסגדי רצועת עזה בכל המקומות, אגב, החל מרפיח בדרום ועד בית ליה, בית חנון בצפון, קראו מחר לאנשים לצאת החוצה. אני מצטט לך ממש דברים שנאמרו במסגדים שם: ישראל היא הבעיה, היא זו שעומדת מאחורי המצב הכלכלי הרעוע של הרצועה, אנחנו צריכים להגיף בבונדוקיה, בנשק, ברובה, נגד ישראל. צאו מחר לגבול. זה המסר בעצם של מסגדי הרצועה היום בערב לאנשים. בעצם האינטרס, אם תרצי, האינטרס של חמאס הוא באמת להפנות את הזעם הפנימי שראינו היום החוצה. האם חמאס עומד כאמור מאחורי הירי הזה? אינני יודע. יש כל מיני שמועות על כך שהג'יהאד האיסלאמי עומד מאחורי הירי. עד עכשיו, עד לשעה הזו, 9:49 בערב, הג'יהאד האיסלאמי לא נטל אחריות באופן רשמי באמת לירי הזה, אבל זה אינטרס חמאסי, יונית, ואנחנו צריכים להבין את זה, משום שמה שהיה היום ברצועת עזה היה דבר שהוא לא פחות מדרמטי. אותם מאורעות, אותם אירועים, אותה הפנייה של זעם עממי כלפי תנועת חמאס. אנחנו נצא עכשיו עוד להפסקה, ברשותך, הפסקה קצרה, מיד אחרי כמובן עוד נחזור לכל העדכונים והפרשנויות. מיד. כן, זאת הפסקה קצרה מיוחד, אנחנו מתבטלים לזה. אנחנו ממשיכים לנסות להדכם אתכם. דיברנו על כך שראש הממשלה בדרך לקריה, מטבע דברים אולי כבר הגיע להתייעצויות ביטחוניות בעקבות ההפתעה הגדולה הזו שמגיעה מרצועת עזה. בערך לפני 40 דקות, ירי של 2 טילי פאג'ר מרצועת עזה לעבר תל אביב, רקטה אחת נפלה בשטח פתוח ככל שאנחנו מבינים, השנייה יורתה על ידי מערכת כיפת ברזל. אין נפגעים בכלל באירוע הזה, אבל תושבי גוש דן
שלא מורגלים לזה נקראו להיכנס למרחבים המוגנים. עכשיו כבר אפשר לצאת, אבל כמובן שישראל הערב שואלת את עצמה מה צריכה להיות התגובה ולאן הולכים אחרי האירוע הזה. אירוע שכמותו לא קרה בעיר תל אביב ויותר מארבע שנים מאז מבצע צוק איתן. אנחנו מנסים להבין את כל ההשלכות האלה, בעיקר על התושבים של אזור גוש דן, גם ההשלכות הביטחוניות, לאן אנחנו הולכים בערב הזה, וכן גם השלכות פוליטיות. אנחנו בעיצומה של מערכת בחירות, 26 ימים לפני הבחירות, כשהאירוע הזה קורה, ומטבע הדברים, כפי שזה נראה כרגע, ישראל לא יכולה שלא להגיב על ירי כזה מכוון מטרה לעבר תל אביב. כמו שאתם רואים, תל אביב חוזרת לעצמה, גם הכבישים, גם האנשים כבר יצאו וחזרו בעצם להתנהל. התמונות האלה שאנחנו רואים, הבאנו אותם לפני זמן קצר, הן תמונות של כיפת ברזל מיירטת את הטיל נפלא. את הטיל הזה ממשיכים להתעדכן בעזרת כתבנו שפרוסים ברחבי הארץ. עוד נאמר במילה אחת שאזור הדרום בדריכות ובכוננות, אבל כרגע שם לפחות, ואנחנו מברכים על כך, שם היה שקט הערב. משה נוסבאום, אמרנו, כל גופי החירום נכנסו לכוננות מלאה מרגע שזה קרה לפני כמעט 45 דקות. נכון, אני חושב יונית שמילות המפתח נכון לעכשיו הן שקט מתוח או דריכות. כפי שאמרת, דיברנו מקודם על כוננות מוגברת אצל גופי החירום וההצלה, והכוננות המוגברת הזאת, כפי שאני מתרשם, נכון לעכשיו אמורה להימשך לפחות עד סוף השבוע, אבל צריך אחד עם זאת לציין. עד עכשיו לא בוטל שום אירוע פומבי או ציבורי שתוכנן להתקיים באיזשהו מקום בגוש דן או בכל מקום אחר. עם זאת, ההנחיה היא, ההמלצה היא להיות קשובים, פשוט להיות קשובים להנחיות ולהודעות שימסרו בהמשך. כן, ואנחנו גם שמענו ממך, כתבנו ברנו טגניה, טוב, מיד נגיע לזה, הפעם אנחנו באמת מנסים לעשות איזושהי הפסקה נוספת בעדכונים שלנו, מיד חוזרים עם כל העדכונים והפרשנויות. ממשיכים לעדכן אתכם בעקבות הירי לעבר גוש דן שהיה בערך לפני 50 דקות, וחוזרים אליך או עדכם או כתבנו. כן, יונית, חוזרים עם שני דיווחים מעניינים שמגיעים אלינו מרצועת עזה. הראשון הוא שהג'יהאד האיסלאמי ממש לפני דקות מכחיש כי הוא זה שירה את הרקטות לעבר ישראל. הכחשה של הג'יהאד האיסלאמי, אם תרצי, השם המיידי, הוא זה שמכחיש עכשיו שהוא עומד מאחורי הירי לעבר ישראל. הדיווח השני, לא פחות מעניין, מדבר על כך שישראל דורשת מהמשלחת המצרית לעזוב את רצועת עזה בהקדם. אלו דיווחים פלסטינים, אינני יודע עד כמה הם מהימנים, אבל זה מה שאנחנו שומעים מתוך הרצועה. דרישה ישראלית מהמשלחת המצרית שנכנסה היום דרך מעבר ארז לעזוב את עזה מהר. אני יכול להניח שאם מדובר בידיעה נכונה, אזי מדובר באיזושהי הכנה לקראת מתקפה או תגובה ישראלית. זה פעם אחת. פעם שנייה, מה שקורה בעזה, אז דיווחנו פינוי של מפקדות של החמאס, גם של כמובן ארגונים אחרים. זה פעם אחת. דבר שני, הרחובות, ודיברתי עכשיו עם אנשים בעזה, הרחובות ריקים, שוממים, אנשים מיהרו הביתה כששמעו על הירי לעבר ישראל, מתוך איזושהי ציפייה או אמונה שהמשך יבוא. תודה רבה, אוהד. אנחנו מתחילים להביא לכם גם תגובות של פוליטיקאים. אנחנו כמעט ערב בחירות, כשהאירוע הזה קורה, הנה דברים שאומר הרמטכ"ל לשעבר ומספר 4 במפלגת כחול לבן, גבי אשכנזי. אנחנו עדיין לומדים את הפרטים של האירוע האחרון, אבל אין ספק שאפשר לומר בשלב זה שמדובר באירוע חריג ביותר וחמור ביותר. יש לנו ביטחון מלא בצה"ל, מערכת הביטחון, שהם ידעו לפעול כפי שצריך. כן, ואמרנו כבר ראש הממשלה, שהוא גם שר ביטחון בנימין נתניהו, בהתייעצויות בקריה כדי להחליט איך להגיב על הירי הזה המאוד מפתיע לעבר תל אביב הערב. ברנו טגניה, עדכונים שלך, מצד אחד מרגיעים את התושבים באזור גוש דן, אבל כן פותחים את המקלטים. כן, מצד אחד כמו שאמרת מרגיעים, אבל מצד שני לא לוקחים סיכון. ראשון לציון, אני יכול לדווח לך שפתחו את המקלטים וגם הגבירו את נוכחות של הסיירים שלהם. כמו כן, ערים נוספות
נוספות, כמו למשל בת ים וגבעת שמואל, מוצאים הודעות הרגעה, אבל אומרים שאנחנו מוכנים, אבל אף אחד לא ביטל אירועים המונים או לימודים או משהו מחר. מחר כמובן שגרה, אבל הכל בסימן שאלה הלילה, איך נעבור את הלילה. בוודאי, בוודאי. תודה רבה, ברנו. נאמר לכם שהתוכנית 2025 בשל האירועים האלה לא תשודר. נפנה לכם בקצרה אליכם, ארז וקורין, ומיד ניקח את השידור בחזרה. כן, יונית, אנחנו פה ב-2025, עמדנו לעלות לשידור ממש 10 דקות לפני שעמדנו לעלות לשידור, שמענו את החדשות אצלכם, כמובן שפינינו את האוויר, אנחנו פה עם התושבים, עדכנו את כולם, היום אין תוכנית. כן, ארגנו אותם, הכל בסדר, כל מה שתוכנן להיום ידחה לשבוע הבא, כמובן שהחדשות חשובות הרבה יותר ממה שקורה כאן, ואנחנו מקווים שבזה זה יסתיים. אז שיהיה ערב טוב וחדשות טובות. נצטרף גם אנחנו ליכולים אלה, תודה רבה לכם, משה נוסבאום, עדכונים שלך. בפקוד המשטרה הם ממתינים כעת להנחיות שאמורות להגיע מהדיון שראש הממשלה אמור לקיים עוד הערב, אבל עוד לפני כן נערכים שם לאפשרות שידרשו הגברת הערכות, הגברת כוננות, לא רק בדרום כמובן, גם במרכז הארץ ולדעתי בכל אזורי המדינה, אם אכן ישראל הולכת לסוג של תגובה. זה המצב נכון לעכשיו. אין כרגע בפועל שום צעד, שום הערכות מוגברת עכשיו. נערכים לאפשרות שהיא תידרש. פונים אליך רוני דניאל, פרשננו באולפן שלנו בתל אביב. רוני. כן. תגובה ישראלית, מה עומד על הפרק? נדמה לי שממש עכשיו דנים בעניין הזה. לא דנים האם תהיה תגובה או לא, נדמה לי שזה דיון מיותר. המימדים, ההיקפים, מה לפגוע, במי לפגוע. זה לא לגמרי פשוט. צריך להניח קודם כל תשתית מודיעינית, מי, מאיפה, כמה, למה. ואחר כך להחליט על היקף הפעולה. אין לי ספק, זאת תהיה תגובה אחרת, שונה ממה שראינו בעבר. אבל לכן אתה שומע גם שהם מפנים מפקדות, ויש שם אווירת דריכות וחשש בעזה. אם יורשה לי להגיד בצדק, כי זה, הלילה זה לא יעבור שם בשקט. אבל הדיונים בעניין הזה, בראשות ראש הממשלה ושר הביטחון נתניהו, עם אביב כוכבי וצמרת צה"ל, הדיונים האלה, עכשיו זה רק דיבורים, עוד לא נתכנסו לאיזשהו דיון מסכם שאמור ממנו לקבל החלטות. אבל זה יקרה, זה לא... תראי, יונית, המודל הזה שבו כאשר יש סכסוך בין שני הארגונים, חמאס וג'יהאד, והפתרון של כל אחת מהם בתורה, זה לירות לשטח ישראל, הג'יהאד היה יורה לישראל מתוך תקווה שישראל תפגע בחמאס כפי שהיא עושה כל פעם, כי היא רואה בחמאס מי שנושא באחריות. באופן הזה ישראל הפכה בכמה וכמה מקרים למעין מקל חובלים שכל אחד מהארגונים האלה מניף אותו, ואנחנו מורידים את זה על ראשו של הארגון האחר. אנחנו הפכנו להיות מי שמרביץ עם המקל, והם משחקים בעניין הזה. אז א', יכול להיות שצריך להרביץ הרבה יותר חזק, ואז יפסיקו את המשחק הזה איתנו. והערה נוספת, ראו, הרי הירי הזה היה מפתיע. צריך להגיד מילה למערך היירות של כיפת ברזל. בהחלט. זאת אומרת, על אף שזה מגיע בהפתעה, המערך הזה עובד ועובד טוב ומיירט. כדאי לזכור את זה גם הערב. בהחלט, וטוב שאתה מזכיר לנו את זה שוב, רוני, ולידך נמצא אוהד חמו, אוהד, ההיגיון של מי שמבצע ירי כזה, שזה הכרזת מלחמה על ישראל בעת הזאת. בוא תנסה להסביר לנו את זה בעיניים פלסטיניות. נכון מאוד. אז עוד לפני כן, יונית, ככה דיווחים שאנחנו ממש מקבלים מהדקות האחרונות. ראשית, מדובר על כך שהמשלחת המצרית אכן עוזבת, או בדרכה לעזוב את רצועת עזה. דיווחנו ממש קודם לכן על כך שישראל דורשת, שיש איזשהו דיווח שישראל דורשת מהמצרים לעזוב, אז דיווח שהם בדרכם החוצה, אחרי שהם היום העבירו את התגובה הישראלית לתנאים להפסקת האש, אותם תנאים של חמאס. שתיים, הזכרנו,
בג'יהאד האיסלאמי, מקור בג'יהאד האיסלאמי, אומר אין אמת באותם פרסומים בישראל על כך שאנחנו עומדים מאחורי הירי הזה. ואם את שואלת מי עומד מאחורי ירי מן הסוג הזה, ירי שללא ספק הוא שבירת כל הכלים, אז כאמור אינני יודע לומר לה חמאס, ג'יהאד וכיוצא בזה. אני כן בפעם המי יודע מה הערב מפנה אצבע לאותו כיוון של הפניית, אם תרצי, תשומות הלב הציבורית בתוך רצועת עזה כלפי הבעיות הפנימיות. ומה שראינו היום זה דבר שאת יודעת, אולי בישראל לא כל כך שמו לב אליו, אבל דבר שברצועת עזה בהחלט התייחסו אליו, או חמאס התייחס אליו בחומרה רבה. אני עקבתי אחרי התקשורת הפלסטינית הערב, הרבה מאוד פרסומים, הרבה מאוד תהודה הייתה באמת לאותו אירוע או לאותם אירועים, גם בדר אל בלח וגם בג'באליה, על איזושהי תסיסה פנימית שהלכה והבשילה, מאוד מפתיעה אגב, צריך לומר. מזכיר לי, לפני תקופה הייתה באמת את אותה תסיסה אז עם החשמל ברצועת עזה, ושימי לב, כשזה קורה, כמובן בעל הבית מפנה או דואג להפנות את הזעם הזה, או את הביקורת הפנימית הזו כלפי ישראל, ושמענו הערב כבר קריאות במסגדי רצועת עזה לצאת, להפגין, למחות, משום שישראל היא זו שעומדת מאחורי המצב הקשה ברצועת עזה. כן, להפנות את האש לעבר ישראל, וזה לא רק במובן המטאפורי. תודה רבה. תודה, אוהד. אנחנו מבקשים לדבר עכשיו עם אלוף מילואים טל רוסו, מי שהיה אלוף פיקוד הדרום, הוא כמובן עכשיו מתמודד במפלגת העבודה. שלום לך. שלום וברכה. קודם כל, ספר לנו מה אתה חושב, איך אתה חושב שישראל צריכה להגיב אל מול האירועים האלה. קודם כל, בדרך כלל שמתחמם, זה לא זמן לפוליטיקה. ואין ספק שהלחץ ברצועה והאתגור כרגע של הג'יהאד האיסלאמי, ממה שזה נשמע, הוא מאתגר את החמאס. אנחנו לא צריכים לקבל את זה. וצריכים לפעול בצורה ברורה, חדה, אל מול החמאס שהוא הריבון, גם אם הג'יהאד מאתגר אותו. כלומר, לעשות מה לדעתך? יש הרבה צורות להגיב, בסופו של דבר. אבל צריך גם להבין את הבעיה, בסופו של דבר, מול הטרור צריך להגיב בצורה חדה ואגרסיבית, אבל צריך לתת אפשרות לנסות לשחרר לחצים. וזה כרגע לא מספיק מתבצע. מה ממשלת ישראל לא עושה שהיא צריכה לעשות לדעתך? כן, אני אומר שוב פעם, אני לא רוצה להיכנס לפוליטיקה, כי באירוע כזה או באירועים כאלה זה לא זמן לדבר פוליטיקה. כרגע צריך להגיב ולהגיב בצורה משמעותית כנגד החמאס, גם אם פה נראה כאילו שהג'יהאד האיסלאמי זה כמו הזנב שמקשקש בכלב. אבל כשאתה אומר לשחרר לחצים, טל רוסו, למה אתה מתכוון? כן, אנחנו דיברנו על זה הרבה, אבל כפי שאמרתי, אני לא רוצה לסטות לכיוון הפוליטי ולתוכניות היותר ארוכות. כרגע אנחנו בצורה של מכבים שריפות ומגיבים. כרגע צריך להמשיך עם זה, אין ברירה אחרת. אתה אומר שאתה לא רוצה לדבר על פוליטיקה, אבל אתה חושב שזה יכול לראות אחרת אחרי התשעה באפריל? אני חושב שתראי, זה לא, אין פה פתרון קסם ביום אחד. אבל יש פה תהליכים שצריך לעשות, שבמקביל ללחימה הנחושה והאגרסיבית מול החמאס, שזה צריך להיות בכל הכלים שיש למדינת ישראל, ויש לו מעט, צריך לזכור שלמשל הכסף הקטרי, יש לו עוד שתי פעימות, זה היה לשישה חודשים, שזה איזה שסתום קטן, אבל זה לא פתרון. זה רק שסתומים. אלוף מילואים טל רוסו, מתמודד במפלגת העבודה, תודה רבה לך. שר החינוך נפתלי בנט נמצא באולפנינו בתל אביב, שלום רב לך, לשר בנט. שלום, ערב טוב. קודם כל, יש משהו שהיית, אתה רוצה לומר לתושבי גוש דן בערב הזה? ראשית, כולנו עם אחד, ואכן נורו שתי רקטות מעזה לעבר גוש דן, אין פצועים ואין נזקים, אבל כמו שאמרנו במהלך השנה האחרונה, מי שלא מטפל בבלוני תבירה יקבל טילים על סדרות, ומי שמבליג על טילים על סדרות יקבל טילים על תל אביב. אז ראש הממשלה של הטילים בתל אביב? אנחנו צריכים להכריע את חמאס. הגיע הזמן להכריע את חמאס. לא עוד התקפה על דיונות או על בסיסים ריקים, אלא פשוט להכריע את חמאס, לפרז אותם מיכולתם לפגוע בנו.
אנחנו צריכים לדעת כתושבי המרכז, כולנו פה כאן תושבי המרכז, שהחוויה שאנחנו חווינו בזעיר אנפין הערב, היא חוויה שכבר שנים ארוכות חווים תושבי אשקלון וסדרות ונתיב העשרה. זה קמצוץ מן הקמצוץ. זה בטוח, אבל מה זה אומר? מה צריך לעשות, השר נפתלי בנט? מה שצריך לעשות, צריך לכנס קבינט ולדרוש מצה"ל להציג לנו תוכנית להכרעת חמאס ופירוזו מנשק. באופן ספציפי, צריך לסמן את ראשי חמאס, ללא קשר למי הארגון הספציפי שירה, כי חמאס נושא באחריות הכוללת, ולטפל בהם. תאר ראש הממשלה שאישר את הכנסת הכסף הקטרי לעזה? תראי, אני לא רוצה ביום כזה לתקוף את ראש הממשלה. אנחנו בסוף מדינה אחת וכולנו ימין ושמאל צריכים לטפל בבעיה. אז אני רק אגיד שהגישה המבליגה היא גישה שגויה. זה משדר למחבלים שמולנו גישה שאפשר להשלים עם זה. ועד עכשיו השדר היה, אתם יכולים לראות על אשקלון ועל סדרות, זה לא נורא, אבל אל תתעסקו עם תל אביב, והנה זה קרה. ולכן יש מה לעשות. אני לפני 8 חודשים הנחתי תוכנית מקיפה להכרעת חמאס ופירוז חמאס בצורה מאוד יצירתית, מאוד שונה ממה שמקובל, וצריך לעשות את זה, צריך לממש את זה. אי אפשר להמשיך בדשדוש הזה ובהבלגה היומיומית מול חמאס. תודה רבה לך, תודה שבאת לאולפן שלנו. אנחנו מבקשים לדבר על קו הטלפון עם דובר צה"ל, תת-אלוף רונן מנליס, שלום לך. שלום יונית. האיש עם כל המידע, אז בוא ספר לנו מה שידוע לנו עד עכשיו על מה שקרה הערב בגוש דן. אנחנו מדברים על זיהוי של 2 שיגורים מצפון רצועת עזה. מערכות ההפעלה, מערכות ההתראה והגילוי הופעלו כנדרש, ולמעשה הפעילו את האזעקות שנשמעו באזור. מעבר לזה אנחנו לא יודעים להגיד בשלב הזה מי ביצע את הירי. אנחנו עוסקים בלהבין את זה ונערכים לקראת הערכת מצב של ראש המטה הכללי רב אלוף כוכבי והמפקדים הבכירים במטה הכללי בדקות הקרובות בקריה. אנחנו יודעים אבל לומר שהיה יירוט של מערכת כיפת ברזל? לא היה יירוט במהלך האירוע הזה. לא היה יירוט במהלך האירוע? נכון. מבחינתה של ישראל היית מגדיר את זה הפתעה מוחלטת? לא היה מידע שהקדים את הירי לאזור גוש דן, ולא ציפינו שהוא יגיע היום בערב. אתה מניח שתהיה תגובה ישראלית לאירועים האלה? אני מציע בשלב הזה לא להיכנס לזה. אנחנו לפני רצף הערכות המצב, גם של הרמטכ"ל, אחרי זה של הדרג המדיני, ואני מעריך שיתקבלו ההחלטות הנכונות בעקבות האירוע. אתה יכול לומר לנו מה המשמעות של העובדה שאמרנו לישראל בעצם אמרה למשלחת המצרית לצאת מרצועת עזה? שיח שלא מתנהל דרך הצבא, לכן אני מעדיף לא להתייחס לזה. אני כן מעדיף להתייחס לדברים שקשורים אליי, וזה סוגיית העורף, ולהגיד שבשלב הזה אין הנחיות מיוחדות לעורף. אנחנו ממליצים להמשיך ולעקוב אחרי הפלטפורמות הרשמיות של צה"ל ושל פיקוד העורף לעדכונים. כרגע אין הנחיות לעורף, אבל ערים בגוש דן פתחו מקלטים. החלטה עצמית של ראשי הרשויות, מבחינת צה"ל אין הנחיות מיוחדות לעורף בשום מקום. תת-אלוף רונן מנליס, דובר צה"ל, תודה רבה לך. תודה. טוב, לפי מה שאנחנו מבינים מדובר צה"ל, לא בוצע יירוט, מה שאנחנו חשבנו שכן קרה. הוא אומר כרגע שזה לא, היו 2 שיגורים מעזה לתל אביב, ואנחנו מבקשים לפנות עכשיו אל יואב אבן כתבנו שנמצא בנמל תל אביב. יואב, ספר לנו מה קורה שם. כן, כמו שאתם יכולים אולי לראות בעצמכם, אז הנוכחות כאן בנמל תל אביב דלילה למדי. צריך להגיד אל אחד ממתחמי הבילויים הכי גדולים באזור תל אביב, וכמו שאתם רואים אין הרבה אנשים כרגע מאחורי, אבל צריך להגיד שלפחות חלק מהמקומות כאן, הנה אתם יכולים לראות עכשיו אולי יותר טוב, צריך להזכיר שלפחות בחלק מהמקומות כאן הבליינים מגיעים רק בשעה מאוחרת יותר, ככה שצריך אולי לראות מה יהיה כאן יותר מאוחר. צריך, מעניין יהיה לראות איך יגיב הקהל הבליינים התל אביבי שהרבה זמן לא חווה חוויות מהסוג הזה. עוד משהו אולי שאפשר לספר על מתחם הבילויים הזה, אחד המאפיינים שלו זה שלמרות שהוא נמצא בתוך תל אביב, דווקא אליו מגיעים הרבה בליינים מחוץ לתל אביב בגלל דרכי הגישה הקרובות מנתיבי איילון. אז בהחלט יהיה מעניין לראות איך יתפקד מתחם הבילויים הזה יותר מאוחר, אבל צריך להגיד, כמו שאתם רואים כאן מאחוריי, כרגע הנוכחות מאוד מאוד דלילה. כאן מאחורינו במתחם האירועים ברידינג 3 יש אירוע שמתנהל כרגע, שמתקיים כרגע, אירוע של איזו חברה של עורכי דין. הם אפילו לא שמעו את האזעקה, הם חלקם שמעו על זה בכלל מאיתנו.
זאת תמונת המצב כרגע מנמל תל אביב. אני יכול להעריך שבמתחמי הבילויים האחרים בתל אביב תמונת המצב היא דומה. אנחנו כמובן נשוב ונעדכן. תודה רבה. תודה יואב. כאמור, אנחנו ממשיכים בשידור הזה אחרי הירי אל עבר גוש דן, ואנחנו איתך תמיר סטיינמן. אמרנו דריכות באשקלון, דריכות בדרום, דריכות בעוטף עזה אחרי הירי הזה לעבר תל אביב. נכון יונית, אז קודם כל נבקש לומר שגורמים בכירים בפיקוד הדרום בדקות האחרונות עורכים סבב טלפוני עם ראשי היישובים בעוטף עזה, והם אומרים להם את הדברים הבאים: אנחנו מחכים לעדכון, להנחיות של הדרג המדיני, אבל תהיה תגובה ותהיה תגובה משמעותית. זאת ההבנה וזה המסר שמעבירים הערב הזה לראשי הרשויות בעוטף עזה, והמסר ברור: נא להתכונן לאפשרות של ירי רקטי גם לעבר יישובים בעוטף עזה. תוך כדי נאמר, אין הנחיות מיוחדות כרגע בשלב הזה של פיקוד העורף לתושבים, אבל בכמה יישובים במועצה האזורית אשכול, גם בשדות נגב, כבר העבירו פניות לתושבים וביקשו מהם לסגור את החלונות בממדים ולשמור על ערנות. עוד נאמר שבאשדוד בדקות האחרונות ביצעו הערכת מצב יחד עם פיקוד העורף, וגם שם ההנחיות לתושבים להיות דרוכים, אבל כרגע שגרה מתוחה מטבע הדברים. ואם תרצי, בחצי ציניות בסדרות קוראים הערב בדף הפייסבוק של העירייה לתושבים בעוטף עזה: מי שרוצה להגיע ולהתארח בסדרות אצל התושבים לימודי האירועים הירי הזה, אז מוזמן להגיע. כמובן בחצי ציניות, כי ההבנה היא שגם סדרות, גם יתר היישובים כאן בעוטף הערב הזה יכולים להיכנס למעגל האש. כן, כן, ואנחנו רק חושבים על באמת הבהלה שהייתה ערב בתל אביב, וההפתעה של האירוע הזה, ומה חשים תושבי דרום הארץ כבר תקופה מאוד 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 ארוכה, כשגם המרחק שלהם למרחבים מוגנים הוא הרבה יותר קצר. כן רוצים לנצל את העובדה שעוד נשארת שם עבורנו, השר בנט, ביושבך כשר החינוך, מה מבחינת בתי ספר מחר, גם באזור המרכז, גם באזורים אחרים? הלימודים כרגע יתקיימו כרגיל, אין שום שינוי, אבל אנחנו בקשר צמוד עם כוחות הביטחון. אם יהיה שינוי, הרשויות המקומיות, הערים, יודיעו את זה למערכת החינוך. כרגע הלימודים מתקיימים כרגילה. ולהישאר כמובן עם אזניים קרויות. תודה רבה לך. שוב, מבקשים לעדכן עכשיו בעזרתך, ניר דבורי, כתבנו שנמצא ליד הקריה, שם מטבע דברים ראש הממשלה דן בהתפתחויות ובתגובות האפשריות של ישראל. מיד נהיה עם ניר דבורי, שנמצא שם עבורנו, ממתין להחלטות, ובינתיים כאן באולפן גם משה נוסבאום, גם ברנדה נותגניה, משה, מטבע הדברים, כוננות עליונה בכל הגופים הרלוונטיים. כן, אני מנצל את ההזדמנות יונית בעקבות כמה פניות שאני מקבל כדי לעדכן. מחר מרתון ירושלים, על פי המתוכנן, נכון לעכשיו המרתון הזה אמור להתקיים, אין שום שינוי, הדגש הוא על פי נכון לעכשיו. ומן העבר השני, מחר תפילות יום השישי במסגדי הר הבית. המתיחות שם עדיין בעינה, אם כי היא רפתה במקצת. היא רפתה בעיקר בעקבות המגעים בתיווכה של ירדן בניסיון להגיע שם לפשרה על אותו מבנה בשער הרחמים, אבל עדיין זה מאלץ, מחייב את משטרת ירושלים כוננות קצת יותר מוגברת בעיר עתיקה וסביב שערי הכניסה להר הבית. זה מה שבאשר לירושלים. באזור גוש דן שוטרים הונחו לסייר ברחובות, לסייר בכבישים. כמובן שהמצב הוא לא רגיל, המצב הוא שונה, יש הרבה פניות למוקדי 100. תודה רבה משה, נצא להפסקה קצרה, אחריה כמובן עוד עדכונים על מה שקרה הערב בגוש דן. מיד. כן, אנחנו מראים לך ניר דבורי ליד הקירה בתל אביב, שם התייצויות לגבי התגובה, אפשרויות התגובה של ישראל.
נכון מאוד יונית, וראינו ממש לפני דקות אחדות את השיירה של ראש הממשלה נכנסת כאן לקריה. זה אומר שהדיון כאן או הערכת המצב כאן צפויה להתחיל ממש בדקות הקרובות. גם ראש המועצה לביטחון לאומי, גם הרמטכ"ל, ראש השבק, עוד בכירים נוספים מהמטה הכללי, כמובן מפקד חיל האוויר, כולם מתכנסים כאן בקומה 14, לא רחוק מאיפה שאנחנו עומדים, כדי בעצם להחליט לאן הולכים מכאן. לישראל יש כאן דילמה משמעותית מאוד, מכיוון שמצד אחד לקראת בחירות אינה רוצה בשום הסלמה, מצד שני לא ניתן שלא להגיב על הירי הזה ועל האירוע מאוד חריג הזה מבחינתם של הארגונים ברצועת עזה, ולכן נערכים כדי לראות מה עושים עכשיו. צריך להגיד שבדובר צהל אומרים עכשיו או מוציאים עכשיו הודעה רשמית על כך שבסופו של דבר לא בוצעו ירוטים בשמי גוש דן. שתי הרקטות שנורו לעבר המרחב הזה כאן נפלו בשטחים פתוחים, ולכן לטענת הצבא לא היה צורך בירוט במקרה הזה. הדברים האלה כמובן עדיין נבחנים, נמצאים בתחקירים של מערך ההגנה האווירית. ולגבי האירועים או הלימודים מחר בשלב הזה, ואנחנו צריכים לראות איך יתפתחו הדברים במהלך השעות הקרובות, אבל בשלב הזה הלימודים ברחבי גוש דן מתקיימים כרגיל. אנחנו ראינו כאן הוראה או הנחיה של ראשי ערים שונות ברחבי גוש דן לפתוח את המקלטים. יש תמיד ויכוח בין פיקוד העורף לבין ראשי הרשויות, הם בסוף אלה שפוסקים אחרונים והם אלה שמחליטים. הרבה מהם הולכים על הצד הבטוח ומחליטים לפתוח את המקלטים. זה לא אומר שום דבר עדיין לגבי ההמשך, מכיוון שעוד לא הוחלט על ההמשך. אז לכן לפחות בשלב הזה כשאנחנו מדברים עכשיו יונית, הלימודים בכל רחבי גוש דן מתקיימים מחר כרגיל. כן, ואלה גם, אנחנו בדרך לימי פורים, וזה כמובן יהיה מאוד מסובך להחליט אם כן או לא, אבל תודה רבה ניר, אנחנו כמובן נחזור אליך עוד מעט. אוהד חמו נמצא עבורנו במערכת תל אביב. אוהד, איזה שהם עדכונים מהצד הפלסטיני? כן, אז זה לא תהיה טעות לומר שיש חשש ויש מתח ברצועת עזה. דיווחנו לכם קודם לכן, הרחובות ריקים, חמאס ומנגנוני הביטחון הפלסטינים נוטשים את הבסיסים, את העמדות שלהם. מתח באופן כללי ברצועת עזה בגלל שני דברים. ראשית, משום ההבנה שישראל באמת הולכת כנראה להגיב, וההבנה הזו כמובן ברורה לכולם ברצועת עזה. הסיבה הנוספת היא באמת מה שאנחנו מדברים עליו כל הערב, וזה אותו עימות פנימי שהיה היום ברצועת עזה. תשמעי, מדברים במונחים ממש של הפיכה עממית, את קוראת את זה ברשתות חברתיות, יכול להיות שאולי קצת מוגזם, אבל עדיין זה נותן לך ככה ריח של הדברים. ואם אני מדבר באמת על הניחוח הזה יונית, אז קחי למשל פובליציסט מזוהה חמאס מאמון אבו עמר הערב אומר את הדברים הבאים, מאוד מעניין: הרקטות קשורות למשבר הכלכלי ברצועת עזה, זה מסר לנתניהו שהמשבר בעזה התפרץ לעברו, חמאס מתאבדת על ישראל לפני שהזעם הציבורי יפרוץ. לא אני אומר את זה, פובליציסט שמזוהה עם חמאס אומר את הדברים האלה, דברים שאולי נותנים לנו איזושהי הבנה מסוימת או איזשהו קישור מסוים בין שתי רקטות הפאג'ר שנורו היום לעבר תל אביב לבין האירועים קודם לכן, אירועים שמלחיצים, ואת זה אנחנו יודעים עוד לפני הירי, מלחיצים מאוד את חמאס. אנחנו ראינו באמת יונית את התגובה הקשה של חמאס לנוכח ההתפרצות העממית הזו של אנשים בשני מוקדים, דרום רצועת עזה וצפון רצועת עזה, בדרישה לשפר את המצב הכלכלי, בדרישה להפסיק עם המיסוי הכבד של חמאס, ובדרישה בעצם לייצר חיים נורמליים יותר ברצועת עזה. כן, אנחנו מדגים ממך עוד לב אזור הבילויים של תל אביב, הנמל, יום חמישי בערב, עדיין עמוס במבלים. יואב אבן כתבנו, מה קורה שם עכשיו? ספר לנו יואב. כן, אז קודם כל יונית, לא עמוס הערב במבלים. בדרך כלל בימי חמישי. את המתחם. כן. כמובן, בדרך כלל יום חמישי זה אחד מימי הבילויים הכי חזקים בתל אביב, ובדרך כלל הרבה יותר עמוס כאן בשעה הזאת. אבל היום כאמור, ואתם יכולים לראות גם כאן מאחוריי, הרבה פחות עמוס. אנחנו גם יודעים שחלק מהבליינים עזבו את המקום כשנשמעה האזעקה, אבל מי שלא עזבו זו ג'וליאט וחברותיה שחוגגות את חתונתך, מסיבת רווקות, נכון? אז קודם כל מזל טוב. תודה רבה. אני רוצה לשאול אתכם ברשותכם, אתם בכלל שמעתם את האזעקה? לא שמענו, קיבלנו מלא טלפונים, שאלו אותנו אם אנחנו בסדר, ורק אז הבנו שהייתה אזעקה. אחרי שכל האירוע נגמר, רק אז הבנתם? כן, רק אז הבנו. היו איזה שהן מחשבות לעזוב, לקפל, לבטל את המסיבה? אני באתי באיחור למען האמת, כי הם חיכו לי בפנים, ואני כן שמעתי, הייתי בחניון. מישהי אמרה לי מהר, כאילו, תצאי מהאוטו, תעשי עם עצמך משהו והכל, ולא, לא חשבתי.
ובאופן כללי, איך התחושה אחרי כל כך הרבה זמן יחסית שלא היו ירי, שלא היה ירי של טילים לאזור המרכז? והנה זה קורה היום, ודווקא באירוע הזה, מה התחושות? מבלבל, ומה עכשיו, מה קשור, אבל אנחנו נמשיך לחגוג ולסלוח. אני חושבת שכרגע המצב הזה די מסוכן לנו, במיוחד שאנחנו אחרי, לפני בחירות. ועכשיו להתחיל הסלמה, אז אתן נשארות או שאתן הולכות הביתה? נשארות ולחגוג. אמרנו על אחותי מתחתנת שבוע הבא. הם שמחים בשביל ג'ולי, נכון? אז ג'ולי, את קודם כל נאחל לך שיהיה במזל טוב וכל הכבוד על האומץ. זאת תמונת המצב כאמור כרגע מנמל תל אביב, הרבה פחות מבלים כמובן מאשר ביום רגיל. כן, כמובן תודה רבה, יואב, על קו הטלפון הפרשנית המדינית שלנו, דנה וייס, גם על ההתחבטויות בקריה, דנה, אבל גם צריך לדבר על הקשר בין האירועים האלה לבין הבחירות בעוד 26 יום. נכון, והדברים האלה קשורים אחד בשני. קודם כל עדכון, ההתייעצות נמשכת עכשיו בקריה, ראש הממשלה עם הרמטכ"ל, עם ראש השב"כ, ראש המל"ל וכל הגורמים הרלוונטיים. נדמה לי שהשעה, שעתיים הקרובות הן הקריטיות ביותר, ולפיהם ייגזר גם מחירי הלילה, ויתכן גם מחירו הימים הקרובים. נדמה לי שהאשראי הפוליטי עליו דיבר ראש הממשלה בסבב הקודם הולך ומתקצר, בטח כשאנחנו שומרים את הדברים שאומר חבר הקבינט שר החינוך נפתלי בנט, שדוחק בו לנצל את ההזדמנות כדי להכריע את חמאס. וכשהדברים האלה מתנהלים תוך כדי מערכת בחירות, אותו אשראי פוליטי יקשה על ראש הממשלה לגלות איפוק או להכיל את האירועים. צריך להבין שהאפשרות של הסלמה בדרום נדונה בהרחבה בקבינטים האחרונים, כולל הרשאה לחופש פעולה מצד ראש הממשלה, כך שהוא לא חייב לכנס ממש בשעות הקרובות את הקבינט. אם הוא יכנס את הקבינט, סימן שהוא רוצה להרוויח זמן ולראות איך אפשר בכל זאת לקבל החלטות יותר ארוכות טווח. אם יחליטו שם על תגובה מיידית הערב, אז אני חושבת שאפשר להבין לאן אנחנו הולכים. מה שברור, גם המסר שעבר היום למצרים ודרכם לחמאס, שישראל מבחינתה לא תעשה את ההבחנה בין ארגונים צוררים לבין החמאס. מבחינת ישראל, החמאס הוא הכתובת בכל מה שקורה, וכנראה הניחו שיש מצב שגם ארגונים אחרים ינסו לחמם את הגברה. כל זה יתגלגל חזרה לפתחו של חמאס, אבל צריך לזכור, יונית, שמבחינת המפה הכוללת והאינטרס של ישראל, זה לא השתנה. גם היום לישראל אין אינטרס להיכנס ולשנות את המפה מהיסוד ברצועה, מכיוון שתמיד נשאלת השאלה מה יקרה ביום שאחרי. מה שכן השתנה בישראל זה הבחירות, וגם כניסתו של אביב כוכבי לתפקיד, ולכן השעתיים הקרובות הן שעתיים קריטיות. כן, וכשחושבים על זה, את יודעת, אין כל מערכת בחירות בשנים האחרונות בישראל, היה לפניה מבצע, אם זה עופרת יצוקה לפני בחירות 2009, ועמוד ענן לפני בחירות 2013, אפילו צוק איתן כמה חודשים לפני בחירות 2015. שאלה גדולה מעל הערב הזה, האם אנחנו הולכים למבצע ארוך, או שזה היה אירוע חד פעמי מפתיע, קצר, ואחר כך יחזור השקט? כן, ללא ספק, ואני חושבת שהאינטרס של, אם אנחנו מדברים על אינטרסים, אז לא לישראל יש אינטרס להגיע להסלמה, לא לחמאס בגדול יש אינטרס להגיע להסלמה, מכיוון שמבינים שביום שאחרי יגיעו לאותה נקודת פתיחה. אבל נדמה לי שגם המצוקה והלחץ של החמאס, גם זה עלה בקבינט בדיונים קודמים. אפילו המחשבה של קיזוז הכספים מהרשות הפלסטינית, הבינו שעלול לגרום לאיזושהי תסיסה בעזה שהתפוצץ לעבר ישראל. כלומר, יש את הרציונל ויש את המציאות בשטח, בשעות האלה יקבעו לאן אנחנו הולכים. דנה, תודה רבה לך על הדברים האלה. 10:38, שעה וחצי אחרי ששני טילים נורו מעזה לתל אביב. ככל שאנחנו מבינים כרגע, אף אחד מהטילים האלה לא יורט, אלא שניהם נפלו בשטחים פתוחים, ומאז חזר השקט לגוש דן, אבל כמובן כל האזור הזה מאוד דרוך, ולא רק שם, גם אזור הדרום שצופה פני
פני עתיד ואומר, אם אנחנו הולכים לאיזשהו מבצע או איזושהי תגובה נרחבת ברצועה, אז התגובה יכולה לחזור גם לישראל. ואנחנו איתך ברנו תגן עם עדכונים שלך מהדקות האחרונות. כן, ערים נוספות, בעיקר באזור גושדן, הן מחליטות לפתוח מקלטים. במקביל גם מוציאות הנחיות לתושבים שלהם. נכון לעכשיו ממשיכים בשגרה, אלא אם כן יוציאו הודעות חדשות. בנוסף לכך אני מבין שהם גם תגברו את הכוחות שלהם, כוחות במענה לתושבים. עד כה אגב, גם המשטרה, גם כוחות מד"א, עשו סריקות נרחבות בכל רחבי גוש דן, ולא מצאו שום רסיסים, בניגוד למה שדווח בהתחלה, כאילו שהיו רסיסים של נפילות. כרגע אני מבין שלא מצאו שום נפילות. ברנו, תודה רבה. אנחנו רוצים לתת לכם, להשמיע לכם כמה מהקולות של האנשים ברחבי גוש דן, ששמעו את האזעקות האלה, מעבר עליהם בדקות האלה של הבהלה הראשונית. הנה, קטע, קטעים האלה. What did you heard? So the alarms went off, and the baby got scared, and then we heard the Kipat Brazil shut something down. That's it. I made Aliyah, so I'm gonna have to get used to it. Okay, thank you. Yeah. לא הבנו בכלל שמחה שצריכה להיות כאילו זכת שם בכלל בתל אביב. עשינו טלפונים למשפחה, להורים, לראות שהכל תקין ושכולם מרגישים טוב. זה היה מפחיד. זה היה מפחיד. אני הייתי במונית, בדרך. תופר לי את זה. הנהג אמר שזה רק תרגול. אז שמענו בחדשות שלו. הבנתי ללכת ברגל, אני חושב ששמעתי את הזעקה, נכנסתי לי מתחת לבניין. מאוד נבל, ברחת? בטח, נכנסתי לתחת מבניין, כי אמרתי, הייתי בחור, אז אמרתי, נשאל אותו, מה זה? אף אחד לא ידע להגיד, מה זה מביל, מביל. מאוד, מאוד, מאוד מביל, מאוד. לא רגילה לדבר, לא ששמוע זקה, לא אמרו שיהיה, לא אמרו כלום, לא... בינתיים אנשים, באמת, בוא נאמר, חלק גדול מהאנשים ברחו מהאזור והתחילו בקבוצת וואטסאפ לחפש מרחב מוגן בנמל. לצערנו אין מרחב מוגן בנמל, וזה הבליך את האנשים, אין ספק. בדרך כלל בשעה כזאת ביום חמישי מלא יותר? הרבה יותר מאשר עכשיו, כן. עכשיו 10:15 ובדרך כלל מלא יותר? המון יותר מאשר כרגע. כן, זה יותר מארבע שנים שלא הייתה אזעקת אמת בתל אביב, ירי לעבר העיר. אנחנו רוצים לחזור אליך, אוהד חמו, כדי להבין, אוהד, אם יש איזה שהם עדכונים מהצד הפלסטיני, ומטבע הדברים מתכוננים שם לאיזושהי תגובה ישראלית אפשרית. נכון מאוד, יונית, וכל העת יש ניסיון גם שלנו, גם של אחרים כמובן, לנסות ולהבין מי עומד מאחורי הירי הזה, למי טביעת האצבע הזו שייכת. אז דיווח מעניין שמגיע מהרצועה מדבר על כך חמאס והג'יהאד האיסלאמי מעדכנות את המשלחת המצרית, אותה משלחת שנכנסת היום דרך מעבר ארץ ארז, ושישנם דיווחים שהיא עושה את דרכה בחזרה החוצה. עדכנו אותה שהם לא עומדות מאחורי הירי, לא חמאס ולא הג'יהאד האיסלאמי. קודם לכן עדכנו שדאוד שיהאב, דובר הג'יהאד האיסלאמי, אומר הטענות הישראליות שאנחנו ירינו את הרקטה היא שקר. ואם אנחנו מדברים באמת על טביעות האצבע, אז יודעת, אני שומע כל מיני הערכות. אחת הערכות, וכאמור איננו יודעים מי עומד מאחורי הירי הזה כמובן, אבל אחת הערכות מדברות שבאיזושהי צורה, אולי בעקיפין, תראית, נזרקת גם הערכה שאיראן עומדת מאחורי זה, מתוך איזשהו ניסיון לסכל התקדמות בין ישראל לבין חמאס, התקדמות באותן שיחות, אותם מגעים על הפסקת אש, התקדמות פוטנציאלית. אינני יודע אם זה נכון, אבל תראית, הערכות רבות נשמעות הערב, גם כאן וגם ברצועת עזה. מטבע הדברים, תודה רבה. אוהד, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה, כמובן, עוד עדכונים בערב הארוך הזה. מיד. כן, זה היה ערב מפתיע מאוד בגוש דן, עם ירי של שני טילים מעזה לכיוון תל אביב. שני הטילים האלה נפלו בשטח פתוח, אין למרבה השמחה והמזל נפגעים. אנחנו במהלך הערב הזה פרוסים עם כתבנו, גם באזור המרכז, גם באזור הדרום, בדריכות אפשרית לקראת תגובה ישראלית, ואולי לקראת איזשהו סבב נוסף. יום חמישי בערב, יום של בילויים. אנחנו ממהרים אלייך, עמליה דואק, ליד הבימה, כיכר
בעיקר הבימה בתל אביב, ועמליה, משהו שם השתנה בזמן האזעקות ואחריהן, או שכולם מבלים כרגיל? אז יונית, תל אביב כהרגלה חוזרת מהר מאוד לשגרה. האזעקה נשמעה כאן, אבל את יכולה לראות מאחוריי הברים מלאים עד אפס מקום. אני נמצאת כאן עם רן, מתן והדר, הגיעו לכאן כדי לחגוג את השחרור שלך, מתן, ואז מה? האזעקה פתאום. האמת שאנחנו בדיוק הגענו, התיישבנו, והתחילה האזעקה. בהתחלה לא כל כך הבנו מה קרה שם, אבל אחרי ששמענו את הבום לא היה לנו ספק. מה האינסטינקט הראשוני? לנסות למצוא כאן מקלט, כי אתם ישבתם למעשה בחוץ על הרחוב. האמת שכולם המשיכו בשגרה, זה לא יותר מדי הזיז, אנשים לא כל כך הבינו מה קרה. כלומר, האזעקה ברגע ואנשים ממשיכים עם כוס הבירה שלהם ויושבים? פה, הרחוב ממשיך כרגיל, האיפסטרים בכיף שלהם. אף אחד לא ניסה אפילו למצוא מרחב כרגיל, מוגן? הכל אנשים כרגיל. אנשים המשיכו כהרגלם, ומה שחשוב, שחמאס יבין שהוא לא הולך לפגוע לנו בשגרת חיים. ואנחנו פה ונמשיך לחיות כמו שאנחנו רגילים. לחגוג ומתן, אנחנו נמשיך לחגוג למתן, לא משנה מה... זה בטוח, אבל אדר, אני רוצה לשאול אותך, אתם שומעים את האזעקה, אולי חושבים שזו טעות בהתחלה, אבל אז יש גם בום, ואנשים נשארים כרגיל בברים? האמת שכן, הבום זה פשוט מה שכזה נתן את האות שזה לא איזה רם או משהו כזה, זה באמת היה נפילה, אז אוטומטית מסתכלים על הוויינט, מבינים ש... אוקיי. ובמקרה שלנו על חדשות 12, ומה, ואנשים פשוט היו אדישים לחלוטין לפי מה שאתם מתארים את זה גם בדקות. בגלל זה אתה לא יודע גם מה לעשות, כי אנשים ממשיכים בשגרה, ואתה אומר, אני רוצה להיות בן אדם אחראי ואיך למקלט, ואתה רוצה את עצמך, אתה אומר, לא, חלק מחברה מאוד מקובעת, שנשארת במקומה. טוב, אז יונית, כמו שאת מבינה כרגע, זאת תמונת המצב לפחות כאן בסדרות רוטשילד, הברים מאחוריי מלאים לחלוטין, נראה שהתל אביבים אדישים לגמרי לסיטואציה. טוב, נקווה שימשיך ערב שקט וכולם יוכלו להמשיך לבלות. תודה רבה, עמליה. 26 ימים לפני מערכת בחירות, כל זה קורה. מי שהיה הרמטכ"ל בצוק איתן היום מתמודד, מוביל על ראשות הממשלה, וזה בני גנץ כמובן. הנה התגובה שלו לדברים שקרו הערב, הירי לעבר תל אביב. הנה. הירי החמור למרכז הארץ מצטרף לירי חמור אחר שהיה בדרום בתקופה הקודמת לו, ולאירועים רבים שחווינו בחודשים האחרונים. חייבים לפעול בתקיפות כנגד הפרת הריבונות ונגד פגיעה בביטחון מדינת ישראל. למיטב הבנתי, כרגע מתקיימת הערכת מצב שתוצאתה חייבת להיות תגובה משמעותית וחריפה, אחרת אי אפשר יהיה לחדש את ההרתעה. ואנחנו איתך פרשננו רוני דניאל. רוני, לאן ישראל הולכת הערב אחרי הירי הזה? תראי, יש עכשיו דיונים בשני פורומים. בתחילה הפורום הצבאי, רמטכ"ל, ראש אמ"ן, מפקד חיל אוויר, אגף מבצעים, כל החבורה הזאת מתכנסת. א', להניח תשתית של מה יודעים, מה לא יודעים, וב', להתלבט מה נכון לעשות. באופן כזה הם יגבשו איזושהי עמדה, ואז הם יתכנסו ביחד עם ראש הממשלה ושר הביטחון, שזה אותו אדם. ושם בפגישה הזאת הם יגישו סדרה של המלצות מה אפשר. שם תתקבלנה החלטות ואז יפעלו. את שואלת מה אפשר? בשלוף זה התקפות חריפות מאוד של חיל אוויר על כל מה שהמודיעין מעלה כל ימות השנה כמטרות, גם של ג'יהאד, גם של חמאס. הרי בעניין הזה אין הבדל. ישראל רואה בחמאס בכל מצב כמי שנושא באחריות לכל מה שקורה מרצועת עזה. אז הפורום המקצועי, נקרא לו כך, מתכנס ודן, ועדיין למיטב ידיעתי יושב, וכשהוא יסיים את דיוניו עם המלצות ועם הנחיות, אז הוא יבוא אל ראש הממשלה, ושם יחד הם יתקסו עצה עד לאן ללכת. ברור לגמרי שנפל דבר הערב. הירי הזה הוא לא ירי סטנדרטי, ואני לא רוצה להתחיל עם ההשוואות, עוטף עזה, לא עוטף עזה. ירי למרכז מדינת ישראל זה משהו שונה, אחר. יש במצב הזה ברור שחמאס שובר כלים, או ארגון אחר, זה לא משנה מי, ולכן אני מעריך שהתגובה תהיה קשה הרבה יותר. לא בטוח שהיא תהיה תגובה שתימשך שעה, שעתיים, שלוש, אפשר תימשך עוד יותר. כן, הבחירות ברקע, ונדמה לי שכל השחקנים שוקלים גם את העניין הזה, אבל אני שומע פה ושם גם הבנות
שזה יכול להימשך כמה ימים של פעולה מאוד אגרסיבית של צה"ל, אבל נצטרך לחכות ולראות. בוודאי, רוני, תודה. נקפוץ אליך, ניר, שם ליד הדיונים האלה בקריה. אגב, ניר, ממה שאנחנו מבינים, כי בתחילת הערב היו כל מיני דיווחים סותרים, ממה שאנחנו מבינים, שני הטילים נפלו בשטחים פתוחים, נכון? זה מבחינת המידע הבסיסי. לא יורט, כפי שאמרנו דובר צה"ל, לא היו יורטים של כיפת ברזל. נכון, אבל את ידי הפיצוצים והנפילות כאן שמעו היטב בשורה של ערים בגוש דן, מכאן אולי הבלבול תחילה. בכל מקרה, נכון, הנפילות הללו הן במקומות שלא גורמים לא לנזק ממה שאנחנו מבינים בשלב הזה, גם לא לנפגעים. וצריך להגיד שיש כאן איזשהו דיסוננס בין מה שאנחנו רואים, את הרחוב כאן, ואנחנו רואים את מרכז עזריאלי, ואת התנועה המאוד סוענת כאן של חמישי בלילה, עם בליינים ועם אנשים שיוצאים אל מוקדי ומקומות הבילוי ברחוב חווי תל אביב, לעומת הבהילות שבה ראינו כאן קצינים בכירים ואחר כך גם את ראש הממשלה נכנסים לדיון שמתחיל עכשיו כאן מאחורינו, וזה באמת מציב בהמשך למה שאמר כאן רוני לפניי דילמה גדולה מאוד עבור מקבלי ההחלטות, איך מגיבים בעוצמה, אבל בכזו שלא מדרדרת את המרחב עכשיו ללחימה או למלחמה גדולה בדרום. וצריך להגיד שכל מה שלא תעשה ישראל לאחר מכן הכדור עובר לידיים של החמאס, וזה יכול לקבוע את מה שיהיה כאן בהמשך. ישראל תגיב, זה כנראה ברור כבר לכולם, אבל איך שהתנהגו בצד השני לאחר התגובה הזו, זה מה שיקבע כאן את ההמשך, ולכן יש לנו עוד כמה שעות טובות, אולי אפילו יותר, עד שנדע לאן אנחנו מתגלגלים כאן. עד אז, צריך לומר, יונית, הבקשה או כמעט ההנחיה לכולם לחזור לשגרה, גם בהיבטים של הלימודים מחר ברחבי גוש דן, גם בהיבטים של מה שאנחנו רואים כאן מסביבנו, כן. את זה שתל אביב ממשיכה לחיות לפחות כרגע כרגיל. כן, אבל לא ספק הייתה כאן הפתעה, זה גם דובר צהל אמר לנו, ישראל הופתעה, ואנחנו כל הזמן מדברים ומשווים, אומרים בפעם האחרונה זה קרה, הייתה הזקת אמת וירי לעבר תל אביב בצוק איתן, גם אז זה קרה תוך כדי מבצע שהיה ברור שיכול להיות שהסלמה תהיה אחרי ירי בדרום לעבר אזור המרכז, כאן זו ממש הייתה הפתעה מוחלטת. זו הייתה הפתעה, זה נכון, אבל אני רוצה להזכיר לכולנו שלפני חודש דיווחנו על כך שנפרסות כיפות ברזל ברחבי גוש דן, כי כבר במערכת הביטחון, גם לקראת הבחירות, גם לקראת המצב, או בעקבות המצב המדרדר בעזה, המתיחות הפנימית, המתיחות כלפי מדינת ישראל והאירועים על הגדר, העריכו שיכולות להיות יממות כאלה, כמו שאנחנו עכשיו נכנסים לתוכן, ולכן הייתה הפריסה המוקדמת מבעוד מועד בעניין הזה. לגבי האם ידעו על כך שעומד להיות שיגור לגוש דן הערב, אנחנו למדים שזה מפתיע גם את המערכת הביטחונית. שוב מתברר שבצהל כנראה יודעים רק את מה שיודעים, לא יודעים הכל, לא יודעים תמיד. ורק ההיערכות המוקדמת כאן יכולה למנוע אולי נזק גדול יותר בהמשך. ניר, ניר, תודה רבה, ואנחנו מדלגים ממך אל בן מיטלמן שנמצא למרגלות העירייה בכיכר רבין בתל אביב. ספר לנו מה, מה קורה סביבך, בן. אז קודם כל, יונית, ההפתעה באמת הייתה, אני מסכים איתך, לא מעט אנשים שאלו את עצמם אפילו אם מדובר בתרגיל, אבל אז בגלל השעה המאוחרת, האופציה הזאת כמובן ירדה מהשולחן, והבינו שכן מדובר בהזקת אמת ובשיגור לעבר תל אביב. אבל כמו שכבר אמרו הקודמים לפניי, תל אביב והתושבים של הערים הסמוכות לתל אביב, זה אמנם לא קרה כבר כמה שנים, אבל כולם מורגלים, כן, בהזקות ובטילים שמשוגרים גם לעבר מרכז הארץ, ולכן מהבחינה הזאת, הערב הזה כבר עכשיו לא שונה מכל ערב אחר או ערב חמישי אחר במרכז תל אביב מבחינת תנועה ובליינים וכו'. לגבי ההחלטות המוניציפליות נקרא לזה, אז בעיריית תל אביב כבר הודיעו שהם יעשו מאמצים לפתוח מה שיותר מהר את המקלטים הציבוריים, כך גם בעיריות שכנות, כי מספיק כמובן נזקה אחת כדי להבין שיש צורך מיידי בדבר הזה. והמועצות המקומיות הן גם אלה שיכולות להכריע בנוגע ללימודים מחר, בתי ספר וגנים, ומחר כמובן גם הרבה ילדים וילדות הולכים להתחפש לגנים ובתי ספר, וכמובן בזמן שאנחנו מדברים כרגע, כל הלימודים יתקיימו מחר כסדרם. תודה. תודה רבה, בן, על הדברים האלה. חוזרים אליך, אוהד חמו, עם עדכונים מהצד הפלסטיני, אוהד.
כן, יונית, אז נדמה לי שמילת המפתח הערב היא הפתעה. הפתעה כאן, הפתעה גם בצד השני. לא ברור, כמובן, מי עומד מאחורי הירי הזה, וצריך להבין, זה חשוב, על מנת שנבין באמת את הסיטואציה ומה קרה כאן. אז הדיווח שעדכנו מדבר על כך שגם חמאס וגם הג'יהאד האיסלאמי עדכנו את המשלחת המצרית שנמצאת בעזה, אגב, עושה את דרכה החוצה, ייתכן שכבר יצאה מרצועת עזה. עדכנו אותה שהם לא עומדים מאחורי הירי הזה. הייתה גם הכחשה גורפת, חזקה, של כמה בכירים בג'יהאד האיסלאמי סביב האשמות כאילו הם ירו. מעבר לכך, עדכנו פינוי מפקדות ברצועת עזה, בעיקר של חמאס כמובן. מספרים לי אנשים שעוברים ליד מפקדות שהכל ריק לחלוטין, גם המכוניות פשוט קמו ועזבו. מעבר לכך, הרחובות ריקים כמעט לגמרי. חשש כפול בעזה, גם מתגובה ישראלית פעם אחת וגם מאותם אירועים שראינו היום, כשבעצם קודם לכן הזכרנו את אותם, גם את אותם אירועים היונית, וכמובן גם את אותם קריאות במסגדים, ניסיון להסיט את האש מוקדם יותר הערב, כאשר הקריאה הייתה צריך להפנות את הנשק כלפי ישראל, קריאה להמונים להגיע מחר ולמחות, להתעמת מול ישראל באותן חמש נקודות שאנחנו מכירים סמוך לגדר. תודה רבה. נועד משה, כל הגופים הרלוונטיים מתייחסים לזה כאיזשהו אירוע שקרה והסתיים, או שעכשיו אנחנו יכול להיות נכנסים לכמה ימים, אולי יותר, מתוחים מאוד? בכל הגופים שואלים את אותן שאלות שאנחנו שואלים כאן, ועוסקים בהערכות לאותם תרחישים שאנחנו מעלים כאן בשידור הזה. במובן הזה מצבנו לא שונה משום גורם וגוף אחר. כך למשל התקיימה סוג של הערכת מצב ראשונית בין גורמים בפיקוד המשטרה לגורמים בנציבות כיבוי והצלה. כרגע, נכון לעכשיו, אין שום פעילות אופרטיבית בשטח, ממתינים. כולם ממתינים למה יוצא מהקריה, מהדיון שמקיים ראש ממשלה. ברנו תגני כאן באולפן, איזה שהם עדכונים שלך מהרשויות המקומיות באזור גוש דן? כן, כמו שאמרנו מקודם, ראשי הערים לא לוקחים סיכון, הם פותחים את המקלטים, הם מתגברים את הכוחות שלהם, גם מתגברים באנשים את מוקדי החירום, אבל במקביל גם לא מוצאים איזושהי הודעה, הם אומרים שגרה כרגיל, מחר יתקיימו כל האירועים ההמונים כרגיל, כולל בתי ספר, הם בקשר רציף עם פיקוד העורף, שממנו יקבלו הנחיה. אגב, כל ראשי הערים ביוזמה שלהם פתחו את המקלטים. כן, תודה רבה. ברנו גלעד שלמור, שם קרוב למגדלי עזריאלי בתל אביב. גלעד. כן, אז אני אצטרף לדברים של ברנו ושל משה נוסבאום. אכן היה ויעוד טלפוני של אנשי משטרה. מה שהוחלט בשלב הראשוני זה שכוחות יסיירו ברחובות, מדובר על ניידות סיור. הייתה קריאה אחת לגבי רסיס שנפל בחולון, עכשיו אנחנו כבר יודעים שלא היה מדובר במשהו אמיתי, הקריאה הזאת נבדקה ונשללה. העיר תל אביב כרגילה חוזרת לשגרה די מהר, אבל בהחלט יש כאן איזושהי ערכות. למשל, בעירי תל אביב, לצד זה שפתחו את המקלטים, גם יודעים לספר שיש מעין דקת קריאה לשירותי הרווחה במידה ויהיה צורך לטפל במישהו, כמובן בתקווה שלא, מוכנות חד משמעית, אבל העיר חוזרת לשגרה. תודה רבה, גלעד. אנחנו יוצאים להפסקה נוספת, מיד נחזור עם המשך המשדר הזה שלנו. שאלה גדולה מרחפת הערב מעל הקריה בתל אביב, מעל הדיונים שמנהל שם ראש הממשלה. האם זה הקו האדום? האם ישראל הולכת לאימות 26 ימים לפני בחירות? זה כמובן לא יהיה תקדים של אימות כזה בעזה לפני בחירות. זה קרה בכל מערכות הבחירות האחרונות, אבל בכל זאת סביר להניח שגם הערב ישראל אינה רוצה הסלמה דרמטית ברצועה. וממה שאנחנו גם מבינים ממך אוהד חמו, חמאס לא מעוניין בזה, הוא מוציא הודעת הכחשה. זה לא אנחנו, זה לא אנחנו, כן? נכון מאוד. נסכם אותה. נכון מאוד, יונית. אחרי הג'יהאד האיסלאמי עכשיו מגיע תורו של חמאס, לא סתם חמאס, הזרוע הצבאית של חמאס, שטוענים ממש עכשיו אומרים, אנחנו מכחישים, איננו אחראים לירי הזה, בטח ובטח כשהירי הזה קורה, בשעה שההנהגה שלנו, הנהגת חמאס, נועדת ברצועת עזה עם המשלחת הביטחונית המצרית, אנחנו או ידינו לא במעל, כך בחמאס פעם אחת. פעם שנייה אומרים דיווח ברצועת עזה על כך שכל הפלגים, לא רק חמאס, כל הפלגים הפלסטינים
הפלסטינים מעדכנים הערב את המשלחת המצרית ברצועת עזה ואומרים אנחנו לא אחראים לירי, אבל שימי לב, המסר שלהם לישראל דרך מצרים, הסלמה ישראלית תענה בהסלמה מרצועת עזה. מעבר לכך, מצרים קוראת לישראל ולחמאס הערב לרגיעה ללא תנאים. זה עוד דיווח שמגיע מעזה. ועוד דיווח אחד, איזשהו מקור בוועדה מארגנת את צעדות השיבה, מדבר על כך שלומדים בשעה זו את הנושא הזה של הירי, וייתכן ומחר הצעדות שתוכננו, צעדות השיבה סמוך לגבול, תבוטלנה. תודה רבה, תודה אוהד, ואנחנו רוצים לחזור ולהשמיע לכם מה אומרים המבלים, שעדיין מבלים בתל אביב, יום חמישי בערב, יום בילויים, ולמרות ההזקות האלה המשיכו ברוב מוקדי הבילוי לשבת שם ולבלות כרגיל. אנחנו איתך, חוזרים אלייך, עמל ידועק באזור כיכר הבימה. כן, יונית, ואני נמצאת כאן עם יונתן לוין, הבעלים של בר הרובינה, שנמצא כאן מאחורינו, שכרגע מלא עד אפס מקום, והיה כך גם בזמן ההזקה, נכון? אני מקווה שכן, בזמן ההזקה הייתי בעסק אחר שלנו, אבל עושה רושם שהעסק כמו כל תל אביב, חי ופועל ובועט. אתה כבעל עסק, ברגע הזה שבו נשמעת ההזקה, אומר לאנשים עזבו את הבירה, כנסו למקלט או שלא? לא, האמת היא שעליתי בקבוצות של המנהלים, שאלתי אותם אם יש איזושהי השפעה, אם אנשים התרגשו, אמרתי להם, תמזגו להם עוד צ'ייסר, מי שרוצה שיעבור למרחבים המוגנים, אבל שימשיכו בשגרת החיים, ולא קרה שום דבר. אבל סיפרת לי שאשתך, בבית שאתם גרים כמה בתים מכאן, אמרת לה, כנסי למרחב המוגן עם התינוקת. נכון, אשתי גרה, אני ואשתי גרים פה 50 מטר מכאן, התקשרתי ואמרתי לה, קחי רק את התינוקת ותכנסו לחדר המדרגות. אז מה, כשזה מבלים עם בירה, אז קצת יותר אדישים? לא, אבל זה אשתי והתינוקת שלי, אז זה עדיין קצת יותר... תגיד, אתה בעל עסק בתל אביב, אתם חוויתם כבר את אירועי צוק איתן, עמוד ענן, מפחדים שזה עלול להתרחב, לפגוע בעסקים, או שאתם עוד לא שם? קודם כל, אנחנו לא מפחדים. תל אביב ממשיכה תמיד הלאה, ואולי היא עוצרת, ואולי מתמעמה טיפה, אבל היא תמיד ממשיכה לחיות ולבות ולהתקדם הלאה. בעמוד ענן ובעופרת יצוקה ובצוק איתן. טוב, כרגע אנחנו עוד לא שם ונקווה גם שלא נגיע לשם. יונתן לוין, תודה רבה לך. יונית, מחזירה את השידור אלייך. תודה, תודה אמליה, ואנחנו עם דנה וייס, הפרשנית המדינית שלנו, על קו הטלפון. השרים קיבלו הוראה, דנה, לא לדבר עם התקשורת הערב. נכון, ראש הממשלה רוצה לשלוט במסרים. אלה שעות מאוד קריטיות לנסות ולגבש את העמדה הישראלית בכל התפתעות, בטח כמו ששמענו של שר החינוך למשל, בהחלט יכולות לגרור את ישראל לכיוון שהיא לא רוצה, בטח בתקופת בחירות שראש הממשלה מתפקד גם כשר ביטחון אבל גם כמועמד שצריך להתמודד עם הצהרות פוליטיות מכל כיוון. שרי הקבינט מקבלים עדכון מהמל"ל תוך כדי הישיבה. צריך להבין שמבחינת חופש הפעולה של צה"ל ושל שר הביטחון וראש הממשלה כעת אין צורך באישור קבינט, בטח לא בבנק התגובות האפשריות, אבל גם בגורמים גורמי האום שהיו מעורבים מאוד בכל מה שנעשה בימים האחרונים בעזה, דרך הכסף הקטרי ודרך ניסיון להתניע מחדש את התעסוקה ואת הכלכלה בחמאס, גם שם מאוד מופתעים מהאירועים האלה היום בערב, וכבר מנסים להכניס שוב את כל הארסנל הריסון והניסיון להרגיע את השטח ולהבהיר ששני הצדדים לא מעוניינים בהסלמה. ונדמה לי שאם היינו מדברים שלא בתקופת בחירות, יכולנו להעריך שהרצון המשותף הזה ששני הצדדים לא להגיע להסלמה יקבע את האירועים, אבל אנחנו בתקופת בחירות והימים האלה הם לא ימים רגילים, ולכן יהיה מעניין לראות האם ישראל תוכל להבליג ולקבל את העובדה שלא החמאס לוקח אחריות, לא הג'יהאד וארגונים סוררים, או שתידרש כאן תגובה מסוג אחר. כן, ועוד לפני שהגיע הנחיה לא להתראיין, אז כאמור נפתלי בנט ישב באולפן שלנו ואמר, צריך להכניע את חמאס, וכמו שאת אמרת, נתניהו רוצה את השליטה במסרים, ומטבע הדברים לא רוצה שיפנו לשריו הערב את ה... שאלות על האחריות ועל מה קורה במשמרת שלהם. אנחנו בכל זאת 26 ימים לפני הבחירות. דנה, תודה רבה. אנחנו עוד נחזור אליך כמובן בהמשך. רוני דניאל, המתכ"ל דן באופציות. הרמטכ"ל הוא רמטכ"ל חודשיים שהוא מנה לתפקיד. יש
הערב איזשהן תסריטים למבצע יותר נרחב נאמר הפעולות הרגילות אחרי אירוע כזה? אני אנסה להסביר את תמונת המצב היותר רחבה ב-2-3 דקות. הרמטכ"ל יושב עכשיו ומקיים את הדיון השגרתי כמעט הייתי אומר בנסיבות כאלה. הרמטכ"ל אכן הוא רק חודשיים בערך, אבל נא לא לשכוח, הוא היה סגן רמטכ"ל, הוא מכיר את הכל עוד מדיונים קודמים. לא לומר שהוא חסר ניסיון חלילה, אלא רק לומר שזה בעצם המבחן המשמעותי הראשון שלו כרמטכ"ל. כן, לכל המערכת, לא הייתי אומר רק לרמטכ"ל. עכשיו, מה שאנחנו רואים בשעות האחרונות נגד עינינו זה התנערות גם של החמאס וגם של הג'יהאד מכל נגיעה לירי הזה. עכשיו, פאג'ר זה לא טיל סטנדרטי לגמרי שנמצא ברצועת עזה במספרים גדולים אצל כל ארגון קיקיוני. פאג'רים יש לחמאס ויש לג'יהאד. ולכן כל הניסיונות להתנער, אני לא בטוח שהם לא נועדו בעצם להטיל איזושהי מבוכה בצד הישראלי כדי לבלבל מול מי פועלים ומה פועלים. אז פעם אחת צריך להגיד שחמאס נושא באחריות, זאת הראייה הישראלית. דבר שני, יש מספיק מטרות לפגוע בהם ברצועת עזה, בין אם של ג'יהאד ובין אם של חמאס, ויכול מאוד להיות שזה מה שיקרה. הזכרתם פה את ימי הבחירות. שמעתי גם את גבי אשכנזי וגם את בני גנץ מדברים על הצורך במכה קשה. נוכח הדברים האלה והבחירות המתקרבות, אני מתקשה לראות את ראש הממשלה אומר לא, בוא נעשה הבלגה. זה לא ילך להבלגה, זה ילך לאיזושהי תגובה, וכשתבוא תגובה צהלית קשה, גם הצד השני לא יישאר לגמרי מתון בתגובותיו. זאת אומרת, הלילה מסרטט לנו, הערב הזה מסרטט לנו גרף של התחממות משמעותית. עד לאן זה יגיע אני אינני יודע, אבל לא נראה לי שיש למישהו איזה שהם בלמים ראויים לרכבת הזאת שדוהרת להסלמה. כן, אלה דברים מאוד חשובים שאתה אומר לנו, רוני. תודה רבה, ואנחנו רוצים לדלג אליך, בן מיטלמן, עם ההחלטה של עיריית תל אביב, שהלימודים אחר יתקיימו כרגיל. כן, אז בינתיים, כמו שאת רואה, יונית, אני נמצא בפאב בשם מלכי, פאב אחד הפופולריים באזור פה בכיכר רבין, וכמו שאת רואה, כאן אין הערכות, אין שום הערכות מיוחדת, אלא אנשים ממשיכים לבלות, לשתות מה שהם עושים בדרך כלל בימי חמישי בערב, וכך זה גם נראה שזה יישאר, בזמן שמי שצריך עושה את הערכות למחר או להלילה, אחרים ממשיכים בבילוי, לדוגמה דבי ואלכס, שכבר הזמינו חשבון האמת. אתם הייתם פה גם בזמן האזעקות? כן. ספרי מה קרה. שמענו אזעקה, זאת אומרת בהתחלה לא שמנו לב אליה, ואני בדיוק קיבלתי הודעה מאמא שלי שיש אזעקה בגוש דן. זהו, נלחצנו והמשכנו לשבת כרגיל. למה? כי מן הסתם כשאתם נמצאים פה ושוטות, הייתה איזו מחשבה כן שצריך לרוץ לאנשהו, להתפנות לאיזשהו מקום? האמת, הידיעה שיש את כיפת ברזל קצת הרגיע בעניין הזה, אז לא הרגשתי איזה צורך לברוח, הרגשתי מוגנת. ולאחר מכן המשכתם, אני רואה ערב די יחסית ארוך, זה לא פגע לכם בתוכניות? לא פגע, שלחו לנו כל מיני הודעות שצריך להישאר במקלטים, אבל היו בומים והפסיקה ההזעקה, אז מבחינתנו יכולנו להמשיך לבלות. אז נזכיר שוב, יונית, שההערכה או ההנחיה היא להישאר במקלטים במרחבים מוגנים 10 דקות, אבל כמו שאת רואה, רוב האנשים לא עשו את זה, גם בגלל הביטחון בכיפת ברזל, שבמקרה הזה אנחנו מבינים שלא היה צורך בה, וגם בגלל שבאמת העניין הזה תפס את האנשים די בהפתעה, גם בזמן הבילוי. כאן במרכז תל אביב. כן, תודה רבה, בן. אנחנו מדלגים הערב במשדר הזה מאזור בילוי אחד לשני, חוזרים אלייך, עמליה. כן, אז לפני דקות אחדות הסתיימה כאן בהיכל התרבות הופעה של שיקגו. מירב ותמיר היו בה, למעשה במהלך ההופעה הייתה אזעקה, ומה קרה? אתם במקור מבאר שבע, אתם כבר מתורגלים. אנחנו, אני זיהיתי אותה מיד, זה היה ארוך וזה לא נגמר. היא אומרת לי, אזעקה, אני אומר, לא, לא יכול להיות, זה רוח. היא אומרת לי, לא, זה אזעקה. פותחים את החדשות בוויינט, רואים? באמת אזעקה.
הסתכלנו מסביב, ואני רואה שאף אחד לא קם. אין בעלה, אני אומרת, איך זה יכול להיות? כלומר, לא הייתה איזה קריזה באולם, לא אמרו לכם להתפנות, שום דבר. שום דבר, ואז אמרתי, במידה וזה נכון, יתחילו טלפונים. ובאמת זה לא אחר לבוא, וטלפונים והודעות, אתם בסדר. ברחנו קצת לכאן, וזה ליווה אותנו. מרב ותמיר, תודה, ואגב, בהמשך להנחיה של עיריית תל אביב לפתוח מקלטים, אז מעניין באמת מה ההנחיה לגבי מופעים שמתקיימים עם חלילה נשמעת האזעקה ברקע, כמו שאנחנו שומעים, לפחות במקרה של שיקגו הערב, ההופעה המשיכה כרגיל. כן, תודה רבה, עמלי, על הדברים האלה. אנחנו עם האוזניים קרויות גם למה שקורה בקריה בתל אביב, לדיונים הביטחוניים ולהחלטות של ראש הממשלה, שהוא גם שר הביטחון, יחד עם הרמטכ"ל. מה אמור לצאת משם. אנחנו קצת יותר משעתיים אחרי ששני טילי הפאג'ר נרו לכיוון, מאז לכיוון תל אביב, ואנחנו איתך ניר דבורי, אתה בקיריה, ניר. נכון מאוד יונית, אז בעוד כאן מאחורינו ממשיכים הדיונים כאן, ובעצם התקבלו בשעות הקרובות ההחלטות לאן הולכים. מבחינת הצבא לפחות, יש כבר שורה של הכנות, לא נגיד שיש גיוס מילואים וכל הדברים הללו, אין מן הדברים הללו בשלב הזה, אבל בפיקוד הדרום וגם בחיל האוויר וגם באגף המודיעין, יש כבר שורה ארוכה של מטרות שהוכנו ושורה ארוכה של צעדים ופעולות שניתן לבצע כאשר תינתן הפקודה כאן מאחורינו. ואז בעצם נראה לאן הולכים מכאן. אם זה בפעילות אווירית בלבד, אולי דברים נוספים, כל מה שהצבא בעצם מתכונן אליו בכל התקופה האחרונה. אני רק יכול להזכיר לכולנו שרק לפני כשבועיים כבר הנחה הרמטכ"ל החדש, אביב כוכבי, גם את הצבא, גם את פיקוד הדרום במיוחד, להיערך לאפשרות של הידרדרות מהירה ברצועת עזה, ושהפוקוס יהיה לשם, לא על חשבון הצפון, אבל למרות כל המתיחות שאנחנו רואים בסוריה ועד לבנון, שהפוקוס של צהל יהיה קודם כל לכיוון רצועת עזה, מכיוון ששם הכי נפיץ. בערב ראינו עד כמה המצב ברצועת עזה נפיץ, ומכאן שההכנות בעיצומן, ובעצם צהל מציג את אותם, או את אותו סל אפשרויות לדרג המדיני, בקרוב מאוד, בשעות הבודדות הקרובות, תיפול כאן ההחלטה לאן הולכים. תראה, ניר, אתה ראית הרבה מאוד אירועים כאלה שהתגלגלו כבר למבצעים צבאיים ארוכי טווח, והיו גם דברים שחשבנו שעוד רגע הולכת לפרוץ מלחמה, ובסוף זה הסתיים ביום או יומיים. ככה, אפילו תחושת בטן שלך, אני מתנצלת אם זו שאלה מעט משונה בשעה הזו של הערב, לאן אנחנו הולכים מכאן? מכל מי שאנחנו מדברים איתו, ואנחנו מנסים לדלות מידע לאן הולכים, כי הרי זה בעצם מה שחשוב ומעניין כאן את כולם, ומעלה הרבה חששות אגב בקרב ציבורים גדולים של אזרחים. אנחנו שומעים את המוזיקה, אני אומר את זה בזהירות, שאין כוונה ללכת כאן למהלך רחב או למלחמה גדולה. יש כאן מאמץ להגיב ולהגיב באופן שיהיה ברור אל מול האירוע שהיה היום, אל מול הירי הזה שמגיע מרצועת עזה לעבר גוש דן, אבל כזה שלא ייקח אותנו למבצע גדול. Okay. מצד שני, ראש הממשלה במלכוד כאן, איך הוא מציג את האירוע הזה ואת התגובה שלו, לאן הולכים מכאן, הוא יספוג ביקורת קשה, הוא יכול לחשוש שהוא יספוג ביקורת קשה אל כמעט כל מהלך שהוא יעשה. כן. כתגובה לירי הזה שמגיע מרצועת עזה. ולכן יש כאן דילמה אמיתית, ויכול להיות שיפילו במרכאות את האחריות לתגובה על גורמים אחרים. גם לכך אני שומע איזושהי עקיצות או הערות בגורמים שאיתם אני משוחח. כן, ואנחנו רואים תוך כדי שאנחנו מדברים איתך את פתיחת המקלטים בתל אביב. כמובן אמרנו זה לא רק תל אביב שפותחת מקלטים, אלא הרשויות, הרבה מאוד רשויות באזור גוש דן שפותחים הערב את המקלטים כדי לא לקחת שום סיכון. שוב, מצד אחד החיים אמורים להימשך כרגיל, מצד שני פותחים את המקלטים הערב בתל אביב. ניר, תודה. אוהד חמו, אנחנו אומרים כל הזמן, חמאס מכחיש את העובדה שהוא ירה.
וזה, ככל שעובר הזמן, יונית, אני חייב לומר, זה הופך יותר ויותר ללא הגיוני באמת שחמאס עומד מאחורי הירי הזה, ואני מניח שהתגובה הישראלית תהיה רלוונטית מאוד סביב השאלה או סביב ההבנה מי באמת ירה את, את הרקטה, למרות העובדה שישראל טוען שחמאס הוא האחראי הבלעדי על רצועת עזה. תשמעי, מצד אחד הכסף, אותם 15 מיליון, למעשה 20 מיליון דולר עוברים בשבוע שעבר לרצועת עזה מקטר. נזכיר, שיחות בין ישראל לבין חמאס באמצעות המצרים שנמצאים בזמן הירי ברצועת עזה, כל הדברים האלה מתכנסים לכדי חוסר הבנה, לא רק שלי, גם ברצועה לא מבינים באמת מי עומד מאחורי הירי הזה. אולי איזשהו רמז, אינני יודע אם לקשר את זה, אנחנו עושים קישור לאורך כל הערב הזה למשהו שהיה מאוד דרמטי ברצועה, באמת אותן הפגנות פנימיות היום. אז אספר לך שיש כבר קריאות מחר להמשיך את אותן הפגנות פנימיות, הפגנות הקוטג' לצורך העניין העזתיות שהחלו היום, להמשיך אותם בג'באליה מחר אחר הצהריים. אינני יודע באמת אם זה יקרה לאור מה שאנחנו חווינו, לאור אותה הסלמה שאנחנו רואים הערב. תודה רבה. תודה, אוהד, על הדברים האלה. על קו הטלפון נמצא אלוף מילואים יעקב עמידרור, ראש המטה לביטחון לאומי לשעבר. שלום לך. שלום, קיים חוקר במכון ירושלים, מחקרים אסטרטגיים. חיים ארוכים והרבה מאוד תארים, תודה, תודה על התיקון הזה, אבל... אז זה הבדל בין העבר להווה. בהחלט, ולנסות כדי לקשר אותך ממש להווה ולבעיית עזה, מה ישראל צריכה לעשות הערב אחרי הירי הזה, יעקב עמידרור? תשמעי, מצד אחד הרגש אומר, בואו נכניס להם באבי אוויר. ומצד שני, צריך להבין את המצב המיוחד. הודעה חריגה ביותר של החמאס. הוא אומר, אני נשבע לכם שזה לא אני. לא רק אני נשבע לכם שזה לא אני. הוא מדגיש, זה נעשה בזמן שהיינו בחדר במסע ומתן עם המצרים. הוא גם, אומר, תראו, גם הביכו אותי. תשימו לב למה שקרה פה. מי שעשה את זה, ניסה להביך אותי. אני חושב שכאשר פועלים, לא צריך לפעול על פי הרגש. צריך לפעול על פי ההיגיון. לשאול את עצמנו, מי רוצה שעכשיו תהיה במקום הסדרה ברצועה, שתהיה מלחמה ברצועה? ויש שני גופים כאלה. אחד זה אבו מאזן, הוא כנראה אין לו יכולת לשגר טילים מהרצועה. כן. והאחרים הם האיראנים. ולהם כן יש יכולת. יש להם את הג'יהאד האיסלאמי, ויש להם עוד גופים ברצועה שאפשר לקנות אותם או באופן קבוע או זמנית. ואני חושב שלמדינת ישראל צריכה לשאול את עצמה, האם יש לנו אינטרס עכשיו להיכנס ללחימה או לאירוע קשה ברצועה? והתשובה היא לא, ממש לא. למדינת ישראל יש בעיה קשה בצפון. ראינו אפס קצה בפרסומים האחרונים על ההתארגנות של חיזבאללה ברמת הגולן, אבל זה לא רק זה. איראן בונה מכונת מלחמה עצמאית בסוריה, ואנחנו צריכים לכוון את כל האנרגיה שלנו לשם. אסור לנו להתפס לתחושות הקשות של הירי על תל אביב, ולהבין שאנחנו מסיתים את עצמנו למקום שהאיראנים רוצים שנהיה. אבל המשוואה הזו שישראל תמיד מתעקשת עליה, שהיא אומרת, לא מעניין אותנו מי יורה, אנחנו מטילים את האחריות על חמאס. היא לא משוואה נכונה? מותר להשתמש גם בהיגיון כאשר יש עקרונות. זה לא אומר שכל הזמן צריך לעבוד רק עם העיקרון. זה הרי אחת הטענות נגד כל מיני אנשים שחיים באיזה דוגמה. אנחנו לא רוצים לחיות בדוגמה. זה מקרה יוצא דופן שבו משלחת מצרית יושבת עם רשות החמאס, מתכננת, שואלת, בודקת איך אפשר בכל זאת להגיע למשהו שיהיה בו יותר שקט. החמאס בזמן האחרון מקטין את הלחצים סביב הגדרות, ועומד בעצמו בפני בעיה, מה שהם קוראים הפגנות הקוטג' של הפלסטינים. אז אנחנו עכשיו נחלץ אותו מהפגנות הקוטג' ונעזור לאיראנים דרך זה שנבעיר את הרצועה, ואחרי זה מה? כן, לא, זה רק עיתוד, אבל העובדה שאיראן יכולה בכל רגע לראות, בהנחה שזה אולי איזושהי יוזמה איראנית, לעשות כזה דבר ולשתק את מרכז הארץ. קודם כל, למיטב ידיעתי, עם כל הכבוד, מרכז הארץ לא שותק. לנסות לשתק, אתה צודק. כן, מרכז הארץ לא שותק, המשחק ביד אליהו נמשך ללא הפסקה, ואני לא יודע מה כמות יושבי הברים שפסקו מלשבת ביום חמישי בערב. וגם אם יש ירידה קלה, לא אלמן ישראל. אני לא אומר שלא להגיב, שאובן. יכול להיות שצריך להגיב בשביל לשמור על איזשהו קו מחבר שאומר, כאשר פועלים נגדנו, אנחנו פועלים בחזרה. אבל אסור להתעלם, בשום פנים ואופן, כאשר בודקים את התשובה, מהמצב המיוחד שבה הייתה האש, ולשאול את עצמנו כל הזמן, רגע, מי ירוויח מזה? חוץ מזה שנספק את הצרכים
הרגשיים והפוליטיים שלנו. כן. יעקב עמידרור, תודה רבה לך על הדברים שאמרת הערב. תודה. תודה רבה גם לכם. ונדלג לך, גלעד שלמור, כתבנו שם ליד מגדלי עזריאלי בתל אביב. גלעד. כן, אז התגובות ממשיכות להגיע. נביא את דבריו של משה בוגי אלון, יורטלם מכחול לבן. הירי הלילה הוא אירוע חמור שמצטרף לשגרת טרור בלתי נסבלת המכוונת בעיקר לעבר יישובי עוטף עזה. ישראל צריכה ויכולה להשיב בכוח ובעוצמה את ההרתעה שנשחקה ולגבות מחיר על הפרת ריבונות מכל סוג. די דומה לדברים של גבי אשכנזי שאומר שצריך להגיב בעוצמה ולא למצמץ. מתכתב גם עם הדברים של גנץ. אנחנו מבינים את הכיוון של כחול לבן בעניין הזה. צריך לומר, יונית, אני נמצא כאן בנקודה גבוהה על גג של בניין, ומסביב אפשר לשמוע את הקולות שבוקעים מהבניינים מסביב, הרבה מסיבות ששומעים כאן בתל אביב, הרבה אירועים, הופעות. לא רחוק מכאן בהבימה הייתה הופעה של המחזמר שיקגו, למרות ההזעקה ההופעה המשיכה, מעבר לזה שהשואו must go on והמחויבות של השחקנים. בסופו של דבר, מי שמחליט אם לסיים אירועים או למנוע אירועים, זה מפקד המחוז כאן במשטרה. ולפי שעה ההנחיה חד משמעית היא חזרה לשגרה, כשבמקביל נערכים ממש ברגעים אלה, עוברים הפקחים של עיריית תל אביב ופותחים את המקלטים, בודקים אותם ומכינים אותם לכל צרה שלא תבוא. כן, נזכרת את ההופעה הזו של שיקגו, השאלה אם ברגע שהזקה כזו מופעלת לקראת סוף ההופעה, אם לא צריך באמת לפנות את כולם מאוד מהר. כנראה שהדבר הזה קרה בחזו הפתעה, שאף אחד לא הצליח לעשות את זה מאוד מהר. גלעד, תודה רבה. אנחנו חוזרים אליך, תמיר סטיינמן. אמרנו, זה מעין ערב הפוך שם בדרום, רגוע, ואנחנו מקווים שישאר כך. ובמרכז היה ירי, אבל בכל זאת יש כבר הנחיות של הרשויות בדרום, או הנחיות שמקבלים יותר נכון. כן. כן, נכון, נאמר שבשעה האחרונה שיחות טלפוניות של קצינים בכירים בפיקוד הדרום לראשי היישובים וראשי המועצות בעוטף עזה בניסיון להזמיר מה קורה עכשיו ואולי בפני מה אנחנו עומדים גם בהמשך הלילה והימים הקרובים. אז הקצינים הבכירים אומרים להם, אנחנו נערכים לכל אפשרות, אנחנו מחכים להנחיות הדרג המדיני, אבל תהיה תגובה ותהיה תגובה משמעותית. ובמקביל לדיונים בקריה, אז גם בשעה הזו דיונים באוגדת עזה ובפיקוד הדרום כדי לנסות ולראות באמת לאן הולכים. מבחינת הנחיות לתושבים, אז נאמר שאין שינוי בהנחיות המיגון לתושבים בעוטף עזה, אלה שמתורגלים כל כך ב-18 שנים האחרונות במציאות המורכבת הזו. אבל כן, בחלק מהיישובים יש פנייה לתושבים לשמור על דריכות, אולי גם לסגור את החלונות במרחבים המוגנים, בממדים, הרבשצים. הפנייה אליהם גם בשדות נגב, באשכול, להיות דרוכים יותר. באשקלון, כאן וגם באשדוד, ראשי הערים מוציאות הודעות לתושבים ואומרים, בתום הערכת מצב עם פיקוד העורף, אז כרגע, נכון לעכשיו, הניסיון הוא לשמר את השגרה עד כמה שניתן, וזאת ההנחיה, כלומר לשמור על שגרה, על כל המערכות שימשיכו להתנהל כרגיל, והכל כמובן בצל הדריכות הזאת וההבנה שהכל יכול להשתנות ברגע אחד, כי הפנים עכשיו למה שיקרה בהמשך הלילה, התגובה של צה"ל, ואולי מה שיבוא בעקבותיה מעזה. יונית. תודה רבה, תמיר. וחוזרים אליך, יואב אבן, שם בנמל תל אביב, עם המבלים שעדיין מבלים. כן, וצריך להגיד, אין הרבה כאלה, אבל אולי עוד לפני כן נזכיר רק במשפט שבאירוע הזה היו בסך הכל 5 נפגעים, קל או חרדה, מחבלות, מריצה לממדים ודברים מהסוג הזה, שום פגיעות ישירות או משהו מהסוג הזה. אנחנו נמצאים כאמור במתחם בנמל תל אביב, אתם שומעים פה מוזיקה, אבל צריך להגיד די ריק פה, בדרך כלל בימי חמישי בשעה הזאת המקום עמוס והומה במבלים. 3 מאלה שכן נמצאות פה זה אתן, החיות מאיכילוב, והייתם כאן במקום בילוי סמוך, שמעתם את האזעקה? שמעתם? קודם כל אני צריך לשאול אם שמעתם, כי לא כולם שמעו. אני שמעתי בעיקרון, כאילו דרך חברים בטלפון, היינו די עסוקים בחדר עם המוזיקה בראשית. לא שמעתם את האזעקה עצמה? עצמה לא. חדרים לא היו אזעקה. בתוך החדרים לא היו אזעקה, לא שמענו כלום. וברגע שהבנתם שיש אזעקה, מה עשיתם? יש פה מרחבים מוגנים? הצלחתם להתאפס על עצמכם? האמת שלא חיפשנו כאלה. לא חיפשנו, היינו בתוך החדר, היה רועש, כאילו חוץ מעדכונים באינטרנט, באפליקציות, לא בכלל לא ידענו שיש אזעקה. צריך להגיד, שלושתכן אחיות בטיפול נמרץ באיכילוב, נשים קשוחות, ראו דברים בחיים. מה התחושה אחרי כל השנים האלה שפתאום הטילים חוזרים לתל אביב? שכאילו זה
וואי, זה קצת מפדח. זה מפחיד, אבל לא יודעת, בתל אביב די מרגישים בטוחים. אנחנו די מרגישים כזה במוכנות כזה, כל הזמן בלחז, אז די לא, לדעתי אני לא התרגשתי. המשכנו פשוט ליהנות עם חברים. מה עבר עלייך ברגעים האלה? האמת שזה פשוט היינו בפנים, אז כאילו לא כל כך הבנו כאילו מה יש. חוץ מזה שישר קיבלתי שיחת טלפון שיש לי ממד אחד בכל הבניין ובתוך הבית שלי, אז עכשיו כל הבית שלי, כל הבניין בעצם תלוי בבית שלי. אז תודה רבה שהצטרפתם לשידור, ואולי נבקש אם כן לזוז רגע הצידה כדי שהצופים יוכלו לראות מאחורה כמה שהמתחם הזה הוא ריק. צריך להבין, כל מקומות הבילוי האלה בדרך כלל בימי חמישי בשעה הזאת הומים אנשים. כאמור, המתחם בנמל תל אביב, חמישי בערב, ריק למדי, וזאת התוצאה של השיגורים לעבר גוש דן. תודה רבה, יואב, על הדברים האלה. אנחנו חוזרים אליך, אוהד חמו, לא רק אצלנו שידורים ברצף, גם בצד השני. נכון מאוד, יונית. ציפייה לתגובה, נאמר זאת כך, לא רק על ידי אנשי חמאס שפינו את המפקדות בעזה, אלא גם על ידי התקשורת הפלסטינית והערבית בכלל. אז בשעה שאנחנו מדברים, ישנם ממש מסכים מפוצלים בחלק גדול מאותן רשתות ערביות שמשדרות מעזה. אחד, השמיים של תל אביב, בחלק השני של המסך שמי רצועת עזה. אני יכול לספר לך שישנם לא מעט כתבים, אני ראיתי תמונות סטילס של כתבים שנמצאים על גגות רצועת עזה עם מצלמות, ופשוט ממתינים להתקפות או להפצצות הישראליות. מעבר לכך, אם אני מזכיר באמת את הדיווחים שמגיעים מהרצועה, אז יש דגש מאוד, דגש גדול מאוד כמובן על ההכחשה גם של חמאס וגם של הג'יהאד האיסלאמי, למעשה של כל הפלגים הפלסטינים, הכחשה בפני מצרים שהם אלו שעומדים מאחורי הירי הזה, וכמובן מדגישים את אותם מאמצים דיפלומטיים ענפים שמתרחשים ממש עכשיו, בעיקר של מצרים כמובן, כנראה גם של שליח האום מלדנוב, הכל כדי לנסות ולהביא לרגיעה במצב. אנחנו, אני כן חייבת לשאול אותך, שמעת בטח את הדברים שאמר יעקב עמידרור, אוהד, שזה יכול להיות שמה שקרה כאן זה שהוא אמר, והניתוח היחיד הוא שהאיראנים הם אלה שמעוניינים בהסלמה הזאת, לא חמאס מעוניין בהסלמה הזאת ולא אף אחד אחר. אז מבלי לדעת מי עומד מאחורי הירי, ואנחנו אמרנו את זה קודם לכן, לפני שעה לדעתי משהו כזה, הזכרנו באמת את העובדה שאם אני חושב על בעלי האינטרסים היום ברצועת עזה, אז נדמה לי שבאמת איראן, ושוב אינני מבקש, או אני מבקש להדגיש, אני לא יודע מי ירה כמובן, אבל אחרי שאמרנו את הדבר הזה, נדמה לי שאם אנחנו באמת מסתכלים על מפת האינטרסים היום ברצועה, איראן היא זו שמבקשת לחמם את השטח, בעיקר יונית על רקע באמת אותם דיווחים שאנחנו מקבלים על אולי התקרבות בין ישראל לבין חמאס בתיווך מצרי, חשש איראני אולי באמת מפני איזה שהם הגעה לתהדיה, להפסקת אש, להבנות בין ישראל לבין חמאס. לאיראן יש, לא הייתי אומר פרוקסי, אבל בהחלט יש מי שעובד סמוד אליו מאוד, וזה ארגון הג'יהאד האיסלאמי. הזכרנו גם הוא כמובן מכחיש את הירי, אבל אם אני מנסה ככה באמת למפות את מפת האינטרסים, אז כפי שאמר יעקב עמידרור, ובצדק, אבו מאזן מצד אחד אין לו את היכולת, ומצד השני איראן. אמרנו והזכרנו, מאוד מוזר יהיה לשמוע שחמאס עומדים מאחורי הירי הזה, לנוכח כל הדברים שאמרנו לאורך הערב. אוהד, תודה רבה על קו הטלפון אלוף מילואים עמוס גלעד, לשעבר ראש המטה הביטחוני במשרד הביטחון. שלום לך. שלום, ערב טוב. מה אתה מצליח להבין שקרה כאן, עמוס גלעד? מי ירה, למה ירה, למה עכשיו? קודם כל לא חמאס ירה. אני מאמין לחשות שלהם, ומהניסיון, כשהם יושבים המצרים, הם לא יעזו לראות. זה יכול להיות אחד הארגונים הקיצוניים, הפלגים הקיצוניים, אבל הם מנסים לעורר פה שפר דם ועימות כללי מיידי, לכן השתמשו, אם אכן השתמשו ברקטות כבדות. זאת אומרת, זה אני לוקח מהפרסומים. כן. ולכן, בעיתוי הנוכחי, מאחר ואין לנו נפגעים, מצד שני זה ירי על תל אביב, אבל מצד שלישי, החמאס לא מעורב, והם אפילו רוצים שהרגיעה תימשך, צריך למצוא נקודת האיזון בין תגובה חריפה שתבהיר להם שלא נסבול את זה, ממילא אנחנו במסלול התנגשות איתם, ומצד שני לא ניכנס להידרדרות כוללת כשאנחנו לא, זאת אומרת שאנחנו לא חפצים בזה. אם מתכננים מהלכים הרבה יותר כבדים, אני מזכיר מה היה ב-2008, החמאס התגרה בנו, נפתח במהלך מאוד מאוד חריף. יש פה מצב מורכב שמצד אחד זה מחייב תגובה, אבל תגובה כזאת שלא תביא להידרדרות, ואם אפשר גם
אם אפשר לנצל את ההזדמנות שביום שישי ההפגנות האלימות יפחתו או יבוטלו לפחות מחר. כשאתה מדבר על איזשהו איזון הדין, זה אומר מה, עמוס גלעד? זה אומר מה, לילה של התקפות חיל אוויר על מבנים שאומרים מראש לאנשים לצאת מהם? זאת אומרת, מה זה אומר בגדול? תראה, הניסיון מוכיח, למרות הפיתוי, שלא כדאי לחשוף מה או לפרט מה צהל יעשה כדי לשמור על עיקרון ההפתעה, אבל המודיעין עובד מסביב לשעון, כמו השבק, מסביב לשעון כדי שיהיה להם מטרות שבסך הכל קוראים להם במילה יפה מנעד. הכוונה, יש לך מבחר אפשרויות ואתה בוחר. בסוף מה שמכתיב את התגובה זו ההחלטה האם אנחנו רוצים להכין את ההתדרדרות או צריכים להסתפק רק בתגובה שתמחיש לצד השני שכדאי להפסיק. מי שאחראי על עזה, לא ריבון, אגב, משתמשים כמובן בביטוי הזה ריבון, הם לא ריבונים על כלום, הם אחראים על עזה. אחראי, זאת אומרת שהוא צריך למנוע. היו תקופות ארוכות שמנענו, צריך להחזיר את הרגיעה, צריך להימנע מכניסה לעזה, כי אין לנו שם תוכנית המשך מה לעשות עם עזה היה ונכבוש אותה, ואם נעשה מהלכים מוגבלים שאחר כך נצא מהם, אז לא נשיג שום דבר. לכן, מן הסתם תהיה תגובה, אני מעריך, נחש, שמחר ויש פה נקודת איזון מאוד מעניינת בין החמאס שמתנער מהפיגוע, הג'יהאד האיסלאמי מתנער מזה, זה יכול להיות קבוצה סוררת קטנה, אנחנו לא יודעים, אני מניח שהמודיעין כן יודע בדיונים הסגורים שמתנהלים בקבינט, או לא בקבינט, סליחה, אצל ראש הממשלה ושר הביטחון, אז אם הם יודעים, מה שבדרך כלל יודעים, אז צריכה להימצא נקודת האיזון בין תגובה שחייבת להיות מול המימד של רקטות על גוש דן ובין להימנע מתרדרות. איך עושים את זה? פשוט בוחרים במטרות כאלה שממחישות שאנחנו מוכנים להתנגש איתם, להתעמת איתם ולהגיע לתוצאות רחבות, כולל לקשור את זה אם אפשר למחר, ומצד שני התגובות יהיו כאלה שלא יביאו באופן אוטומטי להתדרדרות. עכשיו את יכולה לשאול, אז איך עושים את זה? עושים את זה על ידי בחירה נכונה, מחליטים קודם מה המדיניות, קודם כל מתחילים המודיעין. ככל שהמודיעין יותר מדויק, כך אתה יכול לדעת מי עמד מאחורי זה, באיפה חמאס, איפה אחרים. כמובן שיש מגעים סביבתיים עם האום, עם מצרים, זה הרי מערכת מאוד מורכבת, ואז בשיקול מחליטים המדיניות, מהמדיניות גוזרים את התגובה. התגובה חייבת להיות. אבל היא לא בשביל... עמוס גלעד, תודה, תודה רבה שדיברת איתנו הלילה. תודה, אנחנו יוצאים להפסקה נוספת מיד חוזר. במשדר המיוחד הזה שלנו אחרי הירי לעבר תל אביב, אנחנו איתך אוהד חמו, לא רק שחמאס מחיש, או שוב ושוב מחיש שזה הוא, גם התחיל לחפש מי ירה. נכון מאוד, וזו עוד עדות אם תרצי יונית לבלבול הגדול שאוחז גם את רצועת עזה, לא רק אותנו, כאשר מנגנון ביטחון הפנים של חמאס, הגוף שבעצם אחראי על ביטחון הפנים ברצועת עזה, מפרסם פרסום רשמי ממש לפני כמה דקות, והוא אומר, אנחנו מנסים לאתר את היורים שפעלו נגד האינטרס הציבורי, ואנחנו ננקוט בצעדים נגד המבצעים, כלומר, אנחנו מחפשים אותם, אומרים בחמאס, ואנחנו נפעל נגד היורים. כאמור, עוד עדות לעובדה ש ייתכן מאוד שגם בחמאס באמת לא יודעים מי עומד מאחורי הירי הזה. תודה, אוהד. בן מיטלמן, אתה נמצא ליד מקלט שנפתח בתל אביב, בן. נכון יונית, אז עכשיו אנחנו נראה מה זה אומר בעצם כשאומרים בעיר גדולה כמו תל אביב ובערים אחרות שפותחים את המקלטים הציבוריים, גם אם זה בשעה מאוחרת כזאת. אנחנו נמצאים ברחוב הפרדס, זה רחוב קטן ממש קרוב לכיכר רבין. איתי נמצא רוני דוד, שהוא ראש אגף הביטחון וחירום בעירייה. כמה מקלטים יש בעיריית תל אביב, מקלטים ציבוריים? 240 מקלטים. ובעצם אתם כרגע פותחים את כולם? כרגע אנחנו פותחים את כולם, נכון. כמה זמן זה לוקח פחות או יותר? בערך 4 שעות. אז בוא תראה לנו, בוא נעשה דוגמה, סיור קטן במקלט שאנחנו נמצאים בו. אוהד איתך הצלם ילווה אותנו. וכמובן שגם לאור הגשמים שכן ירדו, אז לפחות בכניסה קצת רטוב, ואנחנו יודעים שזה אחד הדברים המסוכנים. תמיד, גם כשאנשים רצים בבהלה, זה לא להיפצע בדרך למקלט, ולפעמים זה לא פחות מסוכן. אלה תמונות ש...
כן, ננסה לחדש את הקשר. אין קליטה ברוב המקרים בתוך המקלטים, אבל בכל זאת ננסה להביא לכם אולי את התמונות האלה, פשוט לא בשידור חי תוך כדי שהוא יורד אל תוך המקלט, אבל מיד נראה לכם את התמונות האלה. אנחנו ננסה לשפר את העמדה, אז בואו. 100%, בן, תודה רבה לך על הדברים האלה. אנחנו שעתיים ו-40 דקות אחרי הירי הזה לעבר תל אביב, שני טילי פאג'ר שנפלו שניהם בשטח פתוח, אזעקות בכל גוש דן, הפתעה גמורה מבחינת התושבים, וככל שאנחנו מבינים כרגע, חמאס מחיש בתוקף, וגם ישראל כנראה מאמינה להחשות האלה, שזה לא הארגון הזה, הם היו במהלך מסע ומתן לרגיעה עם ישראל, וגם בשיחות עם המצרים תוך כדי שזה קורה, ולשאלת השאלה מי אחראי לזה ומה המחיר שישראל תגבה ממנו. כל זה קורה כמובן תוך כדי מערכת בחירות שהרבה מאוד תגובות אל בנימין נתניהו ואל ממשלתו הן שהוא לא עושה מספיק. זה גם משהו שצריך להיכנס בתוך הפקטור של השיקולים שלו בעת הזאת, ואנחנו עדיין לא יודעים לאן האירוע הזה מתגלגל, האם אנחנו הולכים למבצע ארוך או לאירוע נקודתי מאוד שבעצם כבר הסתיים הלילה. ניר דבורי, אתה ממתין ליד הדיונים האלה בקריה בתל אביב. ניר. נכון מאוד יונית, ורק צריך להגיד שדיווחנו קודם על העובדה ששתי רקטות נפלו בשטח פתוח, אז אני מבין שעכשיו מתבקדות סריקות במקום מסוים, מתוך הבנה ששם זהו אזור או אתר הנפילה של אחת מהרקטות. למקום אחר כנראה לא ניתן להגיע, אז זה בהיבט של עדכון תמונת הסריקות והחיפוש אחר שרידי הרקטות שנורו לשטח ישראל. ולגבי ההמשך, אנחנו שומעים שיש מסרים שמעביר החמאס, אבל גורמים נוספים ברצועה באמצעות שליחים ומתווכים לישראל, על כך שהם לא עומדים מאחורי הירי. ובעצם אני אומר בזהירות, זה נשמע כמו ניסיונות להתנער מאחריות ואפילו לנסות לצמצם או אולי אפילו למנוע תגובה מסיבית ישראלית, ויש איזשהו מאמץ מאחורי הקלעים שאליו גם שותפים המצרים כדי לנסות ולהרגיע עכשיו. לא בטוח שזה יכול כרגע לסייע, ממש עכשיו עדיין מתקיים הדיון כאן מאחורינו בקריה, וצריך להגיד שהדברים הללו שאנחנו אומרים כאן הם מגיעים גם למי שיושבים שם בחדר בקומה 14 במגדל שמאחורינו, וכל הדברים הללו נשקלים עכשיו לפני שתתקבלנה כאן ההחלטות. תודה רבה. תודה ניר. על קו הטלפון נמצא חבר הכנסת אמיר פרץ, מפלגת העבודה, כמובן שר הביטחון לשעבר, שלום לך. שלום וברכה, שלום לאוספים. מה צריכה ישראל לעשות עכשיו אל מול הירי הזה על תל אביב לדעתך? ברור לחלוטין שאנחנו נמצאים במצב שיש רתיחה בתוך עזה. ברור לחלוטין שיש גורמים קיצוניים שינסו לסחור את האזור הזה לאימות. לנו אין ברירה, אנחנו חייבים א' לקבוע את רמת התגובה שלנו. אנחנו כמובן חייבים לנתח זאת גם בשאלה לאן אנחנו נגררים, אסור לנו להתגרר לאימות שאנחנו לא רוצים בו. יחד עם זאת, החמאס חייב לדעת, הוא חייב לשלם מחיר. אם יש עכשיו דיונים מהסוג של לנסות לשכנע את ישראל שהחמאס איננו שולט ברצועת עזה, יש גורמים שהם אפילו לא הג'יהאד האסלאמי שמחזיקים יכולת מהסוג הזה של לפגוע בתל אביב, אז זה ודאי מצב חמור מאוד מאוד מבחינתנו בהכרה בכך שעד היום חמאס נשא באחריות. ולכן אם החמאס מסוגל להוכיח שהוא בעצמו מטפל באותם ארגונים, יחד עם זאת הדבר המינימלי שחמאס צריך להודיע שמחר לא יהיו הפגנות מול הגבול, שהחמאס צריך להודיע שהוא גם משנה את המדיניות לחלוטין, כן. בניסיונות האימות הזה שהוא מייצר בכל יום שישי, אסור להסתפק בכך שהחמאס אומר זה לא אני, הוא אחראי, הוא הריבון, ואם הוא לא ימצא פתרונות אז הוא צריך לשלם את המחיר. אתה מניח שבהיותנו בתוך מערכת בחירות יהיו הרבה מאוד גורמים, אנחנו גם שומעים את זה גם מכחול לבן, גם עם גורמים אחרים בימין, שבעצם תוקפים את ראש הממשלה ואומרים הוא לא עושה מספיק, חייבים להגיב בעוצמה. אגב, שמענו את השר בנט אומר צריך להכניע את חמאס.
אני לא מציע שמערכת הבחירות תיכנס לשיקולים של הפעלת הכוח. היא יכולה שלא להיכנס לשיקולים האלה? בוודאי, בוודאי, חד משמעי. אסור בשום פנים ואופן שהשיקול של להכניס את החיילים שלנו, שיכולים חלילה להיפגע אל תוך הרצועה רק בגלל שיקולי בחירות, מהצד הזה או מהצד ההוא. מה שכן, צריך להקיים דיון רציני. איפה הממשלה? מה המדיניות שלה? מה אנחנו הולכים לעשות? מה אנחנו רוצים שהמציאות תראה כאן מול הבית שלי, מול עוטף עזה והיום בכל מדינת ישראל? אני מוכרח לומר לך שמבחינתי המדיניות שננקטה בשנה האחרונה, שבה מחזקים את החמאס ומחלישים את אבו מאזן, נכשלת מחדש. צריך לחזור למדיניות שבה רמאללה היה כתובת, רמאללה מצרים. די לנו עם ההתנהלות הזאת מול החמאס, הוא מתעתע בכולנו, תחזרו למסלול העיקרי. ואנחנו צריכים בהחלט לגבות את הגישה שאבו מאזן אומר, שהוא ייכנס לרצועה, רק אם יפרזו שם את הטילים. זאת צריכה להיות גם עמדתנו. אמיר פרץ, תודה רבה שדיברת איתנו הלילה. ולכן, ולילה טוב. ולילה טוב שקט. שקט גם בשדרות וגם בתל אביב. אמן ואמן, תודה רבה. תודה לך, אמיר פרץ. ואנחנו חוזרים אליך, בן מיטלמן. כן, אז יצאנו באמת מהמקלט יוני, כדי שתוכלו גם כן לשמוע ולראות אותנו כמו שצריך. מה שחשוב באמת לדעת, גם לתושבי תל אביב, וכמו שציינתם קודם, גם בערים נוספות במרכז הארץ, זה שכל המקלטים נפתחים. בתל אביב, שמענו מקודם, זה ייקח אולי עוד כמה שעות צפועות, אבל אם חלילה במהלך הלילה תשמענה שוב, אזעקות בעיר הזו, באזורים האלה, במרכז הארץ, המקלטים פתוחים, הם כמובן נועדו לרווחת הציבור, שאין לו, למי שאין מקלט או ממד בבית, מוזמן, ולא רק מוזמן, אלא חייב, מה שיותר מהר כמובן להגיע ולשעות שם כ-10 דקות. מעבר לזה נזכיר שוב יונית בשורה התחתונה לקראת מחר בבוקר, נכון לעכשיו, כמובן רצו להתעדכן עם מה שיקרה בלילה, אבל נכון לעכשיו גני הילדים, בתי הספר כרגיל מחר, בשלב הזה זה קורה בכל רחבי הארץ, אז נאחל חג שמח ונקווה שישאר לילה שקט. כן, חג שמח ושקט, תודה רבה. תודה, בן. אלה התמונות, או זו התמונה שיוצאת עכשיו מההתייעצויות בקריה, ראש הממשלה והרמטכ"ל, ראש המל"ל, כולם יושבים, מתייעצים ומנסים לחשוב איך להגיב, באיזה צורה על האירוע הזה, שככל שנוקפות השעות הוא נראה יותר ויותר, הוא התחיל כמפתיע, הוא עדיין מפתיע, אבל הוא גם תופס איזשהו אופי מעט משונה אל מול העובדה שחמאס כל הזמן מחיש שזה הוא שירה את הפאג'רים האלה במפתיע לעבר תל אביב מעזה. אנחנו איתך, רוני, אמרת דברים מאוד חשובים בשיחתנו האחרונה. אמרת, אנחנו בתקופת בחירות, הבלמים שצריכים להיות במקום אולי לא בהכרח במקום. ברור לגמרי שכאשר מי שטוענים להחליף את נתניהו, מדברים על לפעול באופן נוקשה וחזק וזה, ראש הממשלה לא יכול כמעט שלא לאמץ מדיניות כזאת, שאז הוא יתפס כהססן או חלש, או שיד יודע איזה מילה ימצאו לסיטואציה המאוד מאוד מורכבת הזאת. זה לא סיטואציה פשוטה. מבחינתו של נתניהו, אוי לי מיצרי ואוי לי מיוצרי. תסתכלי על התמונה הזאת. זה כאן חבורת אנשים שלמה שאמורה מקיימת איזשהו דיון. אמרתי שהיו קודם כל דיונים של אלופי המטה הכללי אצל הרמטכ"ל, ועכשיו הרמטכ"ל יושב כאן לצידו של ראש הממשלה. זה הפורום שבסופו של דבר יקבל החלטות. אני רוצה לזרוק שעת לילה כבר, אז אפשר ככה לפנטזים, יורשה לי. תראי, לפני יומיים חשף צהל את העובדה שהאיראנים, או בעידודה, מנסים להקים רשת טרור גם ברמת הגולן להטריד את ישראל. יכול להיות שזו תגובה איראנית עקיפה. יש להם כוחות בתוך רצועת עזה, יש להם יכולות. יכול להיות שזה המקרה שבו הם מאותתים לאנשים האלה, לגורמים האלה, תעשו משהו כדי להכניס לישראל, לגרור אותה לאיזשהו עימות. זו תיאוריה, רק שלי. אני לא חותם שהיא בהכרח מדויקת, אבל זה עושה שכל. כן, גם יעקב עמידרור חזר על התיאוריה הזאת. תודה. אז היא לא רק שלך, רוני, אבל תודה רבה על הדברים האלה. ואני רוצה לדלג אליך, ניר דבורי, אם יש איזשהן החלטות שם בקריה. עדיין לא יונית, עדיין הדיון כאן מתקיים, ובעצם כל השותפים כאן שמים עכשיו על השולחן גם את האפשרויות אבל גם את הדילמות.
ובהמשך למה שאומר כאן רוני, בסוף תצטרך להתקבל החלטה שכך אנחנו למדים עליה, ובזהירות מצד אחד בעלת משמעות ועוצמה, מצד שני לא כזו שמדרדרת את כל המרחב כאן למלחמה שאף אחד לא רוצה בה, ולכן המסרים שעוברים מהרצועה לעבר ישראל על כך שיש מאמצים לנסות להרגעה שלהם גם שותפים המצרים, לא בטוח שישראל מתחשבת במסרים הללו בשעה הזו. יכול להיות שישראל תגיב קודם בשעות הקרובות, במהלך היממה הקרובה, ורק אחר כך בעקבות מה שיקרה ברצועה, בעקבות התגובה ועוצמת התגובה, אם תבוא מן הצד השני, יחליטו אם סוגרים את הסבב הזה או ממשיכים לגלגל אותו עוד מספר ימים. ניר, תודה רבה, ונאמר תודה גדולה לכל הצוותים שלנו שעבדו במהלך הלילה הזה. אנחנו מסיימים את המשדר שלנו בעקבות הירי הזה לעבר תל אביב, עוקבים כל הלילה, נפרוץ לשידור במידה ויש צורך, נקווה שלא יהיה צורך. השידור הבא שלנו ב-6:30, מחר לימודים כרגיל נכון לעכשיו בכל גוש דן. תודה רבה שהייתם איתנו במהלך המשדר הזה, ושיהיה לילה שקט לכולם. להתראות.